בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, בוקר טוב ארז צדוק. לא יודע בועז, בוקר טוב, אין לי מושג, באמת שאין לי מושג אם זה בוקר טוב או לא, אני אגיד לך את האמת בועז. לא, הבוקר הוא תמיד טוב. אין לי מושג. יש לך מושג מה יהיה בתוכנית כאן היום? אין לי מושג. קודם כל בבוקר אביב שבועקי מטפל, אז אפשר לשאול אותו. אני לא מתעסק בבוקר טוב, אז אין לי מושג. אין לך מושג. טוב, אין לך מושג. אין לאף אחד מושג מה קורה, כלום, אין לנו מושג. אני לא יודע איפה אני גר, אני לא יודע כמה עולה שכירות, לא עולה שכירות. אין לי מושג בכלום. אין לגברת ליאת בן ארי, ליאת, אין לי מושג בן ארי, מושג בכלום. מדהים. אומרים הרבה נכסים, הרבה דאגה, לה אין דאגה, יש נכסים, אין דאגה, כי היא לא יודעת. אין לה, היא לא יודעת מה יש לה, ומה אין לה, ומה יש, ומה אין. ככה זה שיש לך זמן, בזמן שימוע לטייל בספארי, באפריקה, ולעשות חיים. תשמע, צריך להגיד... שם יש לה מושג מה איפה היא הייתה, כן. אתה יודע, נתקלתי בתגובות בציבור של אנשים שלא מבינים, חושבים שליאת בן ארי היא איזו פרקליטה בפרקליטות שנטפלים אליה, לא מבינים שמדובר באחראית על כל האכיפה הכלכלית בפרקליטות בסדר, אנחנו עוד נקדיש לה כאן פרק שלם. דבר אחד יש לי מושג בוודאות, אם אני לא טועה, שנמצא איתנו עורך דין איתמר בן גביר על הקו. בוקר טוב. אין לי מושג אם אני איתכם על הקו. אין לך מושג אם איתנו, למרות שאני שומע אותו. תגיד לי, מה אתה אומר על ההזיה הזאת? אני קראתי פשוט, אתם יודעים, הייתי הרבה חקירות בחיים שלי, אבל חקירה כזאת של פרקליטה, כאילו אחרונת הפושעים, אחרונת העברייניות, מה אני אגיד? מה אני אגיד? אם אני הייתי מייעץ ללקוחות שלי בחקירה ככה להתנהל, היו אומרים, שמע, התחמקות, הם מסתירים, גועל נפש, פשוט גועל נפש. שמע, מה אני אגיד לך, לפחות אנחנו תמיד יכולים להגיד שאין לנו מושג למה זה ככה, אבל יש לנו, זה הקטע. טוב, בסדר, אנחנו פה עוד בתוכנית נעסוק בגברת, אי אפשר על דבר כזה לוותר, זה מבחינתי מקביל לקלטות מנדלבליט, זה סדרה בהמשכים, ויש עוד המשכים שם אגב, עוד יהיו המשכים בערוץ 20 בעניין הזה, אבל תשמע, שמענו אתמול בתוכנית שבוע טוב ישראל עם הלל ביטון רוזן, ושמענו את זה גם במבזק עכשיו בצלאל סמוטריץ', מתייחס לאמירה של ראש הממשלה בנימין נתניהו שאמר לי בראיון בערוץ, בן גביר לא יישב איתנו בממשלה, אבל גם בצלאל אומר, לא יקום ולא יהיה בלעדינו, אין ממשלה, ולכן גם אני רוצה לשאול אותך, תשמע, מה, עוד לא מבינים שם שללא הציונות הדתית אין ממשלת ימין? ושנינו יודעים שהם מבינים? מבינים שם מצוין, היו מעדיפים אולי ממשלה אחרת, אגב, אני אומר את זה בכאב, כי דווקא אלה שהכי הרבה צועקים, כמו לדוגמה ירי ומירי, פתאום מסתבר שכשאתה מדבר איתם, אז הם מעדיפים, ממשלות, בוא נראה איך אנחנו בכל זאת מנסים להחזיר את גנץ, שאני לא יודע אם יעבור את אחוז החסימה, בוא נראה איך אנחנו בכל זאת מנסים לקחת מישהו, אולי ללכת לממשלה, ממשלת אחדות, הם לא רוצים לשלוט, בוא נגיד את האמת. הם מגיעים לאולפנים שלכם ושל אחרים, מדברים על רפורמות בעולם המשפט, על שינוי כזה, על שינוי אחר, על דברים, כל מיני תוכניות גדולות. זה מגיע למאני טיים, הם לא רוצים, לא יריב לוין ולא מירי רגב. אתה לא מסכים איתי, אבל איתמר, שזו אמירה רק בשביל לעשות איזה וי, שאף אחד לא יוכל לדבר על המהלך הזה, ובסופו של דבר כן להתחבר, הרי ברור לכולם. ואנחנו יודעים שגם בליכוד פעלו לחיבור הזה שלכם, אז לא פעלו סתם בגלל הכיף. וזה ברור לכולם שאתה תשב בממשלה הבאה, אם תוכלו להרכיב אותה יחד. הרי, אתה יודע, מה שפתיים? בוא, אז אתה עושה להם הנחות, ואני לא רוצה לעשות להם הנחות. אני בסדר, זה ברור שאם אנחנו נהיה 61, ואם באמת גדעון סער יגיד להם לא, ולפיד יגיד להם לא, וגנץ יגיד להם לא, אז אני מסכים איתך שאיך אומרים, או בחירות חדשות, או פעם בחירות, או ממשלה ימנית מלא, אני מסכים איתך שבמצב כזה יכול להיות שהזמירות נראות אחרת, אבל אני שואל אותך שאלה אחרת, אגב דיברנו השבוע הזה, אני אמרתי לך את הדברים האלה גם, למה להזמין לחץ? למה להתנהג בצורה מגומגמת? למה להתקפל? במה אתם מתביישים?
למה אתם מתגוננים? תראה את הדינמיקה. השמאל תוקף, וחלק, אני לא אומר, יש ליכודניקים, אני צריך לציין, חייבים לציין, גם את מאי גולן, שאמרה את הדברים באומץ רע, וגם וטור, חבר כנסת וטורי. יש עוד כמה שבאמת אומרים את הדברים בצורה חד משמעית, ומאה אחוז, באמת מאה. אבל אתה שומע מחלק מאנשי הליכוד כל הזמן להתגמגם, כל הזמן להתקפל, ואם תרצה, זה הבעיה המרכזית. זה הבעיה המרכזית שכל השנים האלה הם מגמגמים מול השמאל. למה לא? הרי זה לגמגם מול השמאל או לגמגם מול בגץ? לגמגמים מול כולם, תראה איזה בושה, איזה בושה. מעומדת מספר 7 של מפלגת העבודה. אתה יודע, לא מצטטים את כל הציטוטים שלה. היא אמרה ברעיון צריך להשמיד את זיכרון יעקב. צריך להשמיד את זיכרון יעקב, אני חוזר על זה, צריך להשמיד. רק תאר לך, אם חלילה אני הייתי אומר, צריך להשמיד את אום אל פחן. היו, ואגב בצדק, באים ופוסלים אותי, ואומרים, לא יכול להיות דבר כזה, זו גזענות, זו אמירה של תמיכה בטרור. ועומדת מעומדת, שאומרת צריך להשמיד עיר והם במדינת ישראל, ובליכוד, אתה באמת, מתחילים להצטדק. צריך להשמיד ארגונית את מי שלא יפסול אותה. בליכוד מתחילים להצטדק. פשוט לבנות מחדש. לא, אנחנו כן מסכימים בן גביר, לא מסכימים, מה אתם בכלל מדברים על זה? מה אתם בכלל עונים למרויין בלי לתת את התשובה הראשונה? בוא נתחיל, אני לא שאני חס ושלום משווה את עצמי לאותה גברת, אני אוהב ישראל, אני ציוני. אגב, גם הדעות שלי על הערבים, אני נגד להכליל את כולם, אני נגד לעשות ולבוא ולהגיד כולם אותו דבר. אבל כשיש דבר כזה, במפלגת העבודה, איך אתם בכלל מתחילים לגמגם בין גביר? כן יהיה בממשלה, לא יהיה בממשלה. אתם יודעים למה השמאל מנצח תמיד? הנה, זה בדיוק העניין. במרב מיכאלי אין בה עם המעומדת הזאת. ולא שמעתם לא את יאיר לפיד, ולא את גדעון סער, ולא אף אחד, לא את גנץ. אומר, יש לי בעיה עם המעומדת הזאת. השמאל לא עושים חשבון. ובימין, כמו הימין, תמיד מגמגמים, תמיד. איתמר, תגיד, אני מקשיב למה שאומרים. הם לא אומרים בן גביר לא יהיה בקואליציה, הם אומרים בן גביר לא יהיה בממשלה. נדמה לי שלזה אתה יכול להסכים איתם, לא? אתה גם בעצמך, אני לא יודע, אתה רוצה להיות שר בממשלה או שאתה רוצה להיות... איזה שאלה, מה, אדם הולך לפוליטיקה, הוא לא רוצה להיות? לא, הוא רוצה להיות בוועדה למינוי שופטים, לא, הוא רוצה גם וגם, מה זה קשור? אני לא מכיר מישהו שהולך לממשלה ולא רוצה להיות שר. אבל לא אמרו שהוא לא יהיה בקואליציה. שים לב לניואנס הדק הזה, נכון איתמר? ארז, אני הבוקר, כשהתפללתי 18, התפללתי שאני אהיה בתפקיד שיעזור לעם ישראל. השיב השופטינו בראשונה, שם נעצרת. אני רוצה להיות בתפקיד שאני אעזור לעם ישראל, אבל אני אומר לכם, זה שמישהו פוסל אותי להיות בממשלה, זה חמור מאוד. זה חמור מאוד, זה קשור לגמגום. עזוב שנייה מה אני ארצה להיות, מה אני... זה בוא נשאיר יום למחורת הבחירות. אבל אני אומר, עצם העניין, שיש שמאל תוקף, ואז פתאום יש כל מיני גורמים בליכוד שפוסלים אדם, שהוא ציוני, שכל החיים שלי זה לתת למען עם ישראל ארצי, ואני מסכים, דעותיי לא כדעת הליכוד, זה בסדר גמור, הליכוד צריך להביא קולות מהמרכז, 100%, אני ימין, ימין, ימין על מלא, חד וחלק, אני מסכים, אני לא זה לא הלכתי להתמודד בליכוד. אבל אני לא מצפה... כן, סליחה, רציתי לשאול אותך, אגב, איפה התפללת 18, בסביון או בארסוף? כי פעם שעברה היית ברמת אביב, אחרי שזה, אבל... לפי הכל הבוקר הוא עוד שם, איפשהו במערת המחבירים. אבל תשמע, השאלה... עיריית ירושלים, אחלה של מניין יש, ל-7:20 מתחילים, וזה מצוין. תראה, כותבת כאן... אבל תגיד לי רגע שאלה, כן. כותבת כאן, כוחי, בן גביר צודק בכל מילה, אבל אני חייב רגע, ארז, להזכיר משהו, והוא גם הקציב לנו עד 8:15, כי הוא עסוק, הוא לא סתם בירושלים. אבל בן גביר, אני זוכר באחד הביקורים שלי שם בחברון, ראיתי שייך שבא לדבר עם בן גביר, וכמה שזכור לי, התחבקו ודיברו. אז כל אלה שאומרים על ההחרמה הזאת של ערבים, טוב מראה עיניים, שיסתובבו קצת עם בן גביר. כן, תקן אותי אם אני טועה, איתמר. אתה אגב, בועז, אתה לא יודע כמה ערבים באים אליי, ברחוב. אני יודע מה, אני לא רואה. אנחנו מצביעים לך. אז תגיד איתמר, בהקשר הזה, איתמר. אני מעניין אותי לשמוע אותם, למה? והם אומרים לי, תשמע, אתה דוגרי. אתה דוגרי, אתה אומר את האמת, ואתה מייצג נאמנת העם שלך, וזה בסדר גמור, אנחנו רוצים לגור כאן בשלום ושלווה. אני אומר את זה עוד פעם, מי שרוצה לגור כאן בשלום ושלווה, אני מחבק אותו.
אבל מי שלא, משם הבעיה. טוב, ארז, בוא נספיק עוד שאלה, כן, ארז. כן, אני חושב שהם מאוד מעריכים אותך ובזים לאלה שמתחנפים בפניהם, אבל בוא נעזוב את זה רגע. שאלה, תשמע, ראיתי בדף הפייסבוק שלך, נדמה לי, ראיון באחד מערוצי התעמולה. שואלים אותך שמה שאלות כמו, האם אתה בעד הפרדת חופים ליהודים וערבים, ואז אומרים לך, הרב כהנא, וכשאתה אומר שאתה מעריך אותו ואתה לא בדעותיו, אז לאורך כל הרעיון רץ סטרייפ, בן גביר, אני מעריך את הרב כהנא. אתה לא חושב שהרעיונות שם מזיקים יותר מאשר מועילים? מה זה משנה? מותר לו להגיד את דעתו דרך אגב? אני חייב להגיד, אני חייב להגיד, להכניס פה טיזר. חייב להכניס טיזר. לרב כהנא אסור היה להגיד שום דבר. לכל האחרים שמחרימים חרדים מותר. זה מותר. הליברמן אף אחד לא אסר עליו להתמודד אחרי כל ההסתה והחרמות נגד אחר. זו החרמה. זו הסתה. למה לא מותר? למה לרב כהנא אסור מה שלליברמן מותר? בועז, שואלים אותי, אני אענה לארז, בועז, אתה יודע למה? כי זו תשובה שאתה תואב. שואלים אותי באמת הרבה אנשים, למה אתה הולך לערוץ 12, למה אתה הולך לערוץ 13, הולך לערוץ 20, עזוב את כולם. אני אומר קודם כל, א', ערוץ 20 זה הפייבורית. לפני הכל, בוא נגיד את האמת, מה, אנחנו הרי עם התרוץ, עם אג'נדה ציונית ויהודית, זה מה שנקרא הפייבורית של הפייבורית. אני לא חושב שיהיה נכון שאני אחרים ערוצים, להפך, אני רואה את השמאלנים קוראים לערוצים האלה להחרים אותי, כי הם רוצים לסתום לי את הפה, כי הם רוצים שלא כל הציבור ישמע את הדעות שלי. אבל אני מאחל לכם בערוץ 20, לא אחוזים כל כך גדולים כמו רייטינג שיש לכם כמו היום, שאנחנו יודעים את זה ומנסים להסתיר את זה, אלא הרבה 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 יותר, בעזרת השם, ובאמת שתהפכו להיות הערוץ המוביל במדינת ישראל. אתם עושים עבודת קודש. אמרת בפתיח שלך, שאני אוהב את מה שאתה אומר על הערוצים, אז אני חולק עליך. לא צריך להתראיין בשום ערוץ אחר. אז עליך, כאן, אז עליך, זהו. אתם עושים עבודת קודש. מה קרה? כשרוצים להילחם תקשורתית, זה לא קשור להחרמה. מי שמחרים אותך, תחרים אותו. הימין מוחרם מהערוצים האלה, לא יעזור לך שום דבר, רוב העם מוחרם מהערוצים האלה, אז העם צריך להחרים אותם. אני רואה גם את הפאנל, אני רואה את הפאנל, רואה את הפאנל שפגוש את העיתונות, ומביאים את לימור לבנת, שכבר 10 פעמים אמרה שהיא פורשת מהליכוד, מי בכלל? מי מכיר אותה בכלל? מה? היא תמכה, הם מביאים כל מיני שחקנים שכבר לא במשחק. היא תמכה בגירוש יהודים בגוש קטיף, 10 פעמים כבר אמרה שהיא פורשת מהליכוד, ואתמול היא באה עם בשורה דרמטית. אני פורשת מהליכוד. למה פורשת מהליכוד? כי בן גביר, כי בן גביר, כי בן גביר. היא לא פרשה כבר מזמן. נו זהו, כבר 10 פעמים היא הודיעה שהיא פורשת. בסדר, לא. טוב, בסדר. עורך הדין איתמר בן גביר, גנבתי לך עוד 2 דקות. אתה תשלם עליהם כרגיל, לא אני. תודה, תודה. אוהבים אותך, שיום טוב, ובעיקר בשורות טובות. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו נצא להפסקות קצרה, אחר כך עוד קצת פוליטיקה, ארז, ולא... רגע, אין לי מושג מה נעשה בהפסקה הזאת. אין לנו מושג. בוא נראה. כבר נכון. בוקר טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים ומצטרף אלינו ארז עכשיו, חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב למאזינים. יש לך מושג מה אנחנו רוצים לשאול אותך? אתה תשאל, אני מניח שלא תשאלו אותי על, יודע, בלט. אין לך מושג. אין לו מושג. אין לך מושג, זה היום הכי קל. אתה לא רוצה לענות משהו, תגיד אין לי מושג. ככה זה עובד. מה דעתך אגב על גברת אין לי מושג בן ארי? תראה, אנחנו באמת, זה פשוט מטורף. הנקודה היא שלא רק שמדובר פה באישה שאמורה להיות סמל ומופת לשמירה על החוק, אלא מדובר פה באישה שגם עשתה את זה, וזה לא משהו לפני 15 שנה. תוך כדי זה שהיא מנהלת את התיקים הכי, אתה יודע, הכי גדולים שיש במדינה נגד ראש הממשלה, היא צריכה להיות הרי... הדבר הכי צחור, הכי נקי, ולא אכפת לה, זה פשוט לא יאומן, אין לי מושג, אין לי מושג, באמת, מישהו קונה את זה, זו התוצאה. בזמן שאנחנו מדברים... בועז, אני חושב להבין את זה, הציבור צריך להבין שזה ממש מהמקפצה, כי יש פה מציאות של אנשים שהם מרגישים שאף אחד לא יכול עליהם. אין עליהם ביקורת, אין עליהם איזונים, אין עליהם בלמים, כל מה שהם עושים, כל גחמה וכל מה שיוצא להם,
כל מה שהם רוצים, אבל זה הכל זה נטול, הם יחסים אליהם כאל מקצועיים, נטולי פניות, אובייקטיביים, ככה מתנהג היועמ"ש, ככה מתנהגת כל המערכת, וזה חייב, אני חייב להגיד לך, אבל להוסיף לך במשפט אחד שאמרת שהיא ביצעה את זה בזמן שגם עד לרגע זה היא מבצעת עבירה מתמשכת בבית שלה במושב חירות, ואני אומר לכם שהעבירות במושב חירות הרבה יותר קשות מעבירות בראש העין, ובכל המקרים האלה היא לא משלמת את המחיר. למה? אין לנו מושג, צריך לומר. זה באמת דבר מטורף ובלתי נתפס בעניין הזה. אני אומר לך, יש פה כשל מהותי. אם מחר יבוא מישהו בפרקליטות ויגיד, אני רוצה עכשיו לחשוף את השחיתות שיש. יש מאחורי הקלעים שחיתויות ואני רוצה לחשוף אותם. תנו לי הגנה של עד מדינה. למי הוא פונה? אין לו למי לפנות. זה בדיוק העניין. וכל מערכת שלטונית אחרת, הוא הולך למשטרה, אומר מה שהוא אומר, מקבל מהפרקליטות, מהמשטרה, חותם איתם הסכם עד מדינה. אם הוא בא לחשוף על הפרקליטות, אין לו למי לפנות. וזו בדיוק הבעיה הגדולה שאין פה, יש פה מערכת ללא איזונים וללא בלמים, ואתה יודע, כוח, איך אומרים, כוח משחית וכוח בלתי מוגבל, ללא שום איזונים, אז הוא גם יכול להשחית באופן מוחלט. כן, תגיד לי, רציתי לשאול אותך, ראיתי הבוקר באחד העיתונים שעושים בחירות האחרמות, זה מחרים את זה וזה מחרים את זה וזה מחרים את זה, ובנט כרגע לא מחרים אף אחד, הוא משחק בין את המשחק בין הכיסאות, מה דעתך בעניין הזה? תראה, בנט, שמעתי שהוא הולך לעשות אקזיט נוסף, אז אני מקווה מאוד שהאקזיט שהוא עושה עכשיו זה לא אקזיט לימין, כי בנט הוא באמת אלוף האקזיטים, הוא עשה אקזיט כבר לבית היהודי, אז מחק אותו, ובהייטקים הוא כמובן עשה אקזיטים מוצלחים, ואני מאחל לו הרבה מאוד בהצלחה בכל מה שהוא עושה בתחומים הפרטיים, אבל החשש הגדול הוא שנפתלי בנט, גדעון סער כבר בכלל מזמן חצה את הקווים, פשוט יהיה נפתלי בנט ילך עם השמאל, ימליך את יאיר לפיד להיות ראש ממשלה, ואנשים צריכים להבין, זה דבר חמור ביותר. האנשים האלה מציירים את עצמם כימין, יש להם גם השקפות אולי לאומיות בבסיסם, אבל מי שמעדיף את יאיר לפיד, את יאיר לפיד, איש השמאל, יאיר לפיד ומפלגת השמאל יש עתיד, יאיר לפיד כראש ממשלה, כזה שינווט את המדינה הזאת על ראש ממשלה נתניהו, אני כבר מדבר על גדעון סער שבכלל מחרים, האנשים האלה אסור לאנשי ימין לתת להם את הקול שלהם. מי שרוצה, לא אכפת לו מכלום, שייתן להם את הכל, לא אכפת לי. אבל מי שרוצה שתהיה פה ממשלת ימין, מי שדואג למדינה הזאת, איך המדינה הזאת תתמודד מול ג'ו ביידן, איך אנחנו נשמור על ארץ ישראל, איך אנחנו נאבק מול הגרעין האיראני, מי שזה חשוב לו, וחשוב לו שהדברים יתנהלו על פי הדרך הלאומית, חייב שראש הממשלה יהיה נתניהו והימין יהיה בשלטון. ורק ממשלה שהליכוד בראשה תהיה ממשלת ימין על מלא. אריאל, מה שהם אומרים זה דבר מאוד פשוט. הם אומרים, תשמעו, עכשיו ממילא ביידן נשיא ארצות הברית בשנים הבאות, ממילא לא יקרה שום דבר בתחום המדיני, אנחנו צריכים פיוס ואנחנו צריכים כלכלה, ואת זה אפשר להביא גם עם לפיד והעבודה ומרץ. זה מה שהם אומרים בעצם. לא, זה התירוץ, זה לא מה שהם מתכוונים. בדיוק. זה הכאילו. הרי ברור לנו שזה בדיוק ההפך הוא הנכון. כלומר, דווקא כשיש לך מציאות בינלאומית יותר בעייתית, אתה חייב את הכישורים הבינלאומיים המדיניים הכי רציניים שיש, והאדם הכי רציני שיש לנו כאן זה ראש הממשלה נתניהו. האם הלחצים הבינלאומיים ייפסקו? אנחנו רואים מה שקורה בהאג. אנחנו רואים את הרוחות המנשבות. אנחנו רואים מה קורה לגבי היתולות באיראן. הדברים, המציאות לא קופת על שמריה. דווקא בנושא הכלכלי והקורונה, בזכות, הרבה בזכות, ראש הממשלה נתניהו, אנחנו בעזרת השם, בדרך לצאת מהסיפור הזה. אז אני מקשיב לשניכם, אריאל, ואני מנסה לחשוב על כל דווקא, אנחנו חייבים ממשלת ימין. אלא אם לא, כי המציאות לא קופת על שמריה. אני אומר, אני מקשיב לשניכם, לך ולארז, דיברתם קודם על על המחרימים ועל הכל, זו שאלה שאני העליתי אליך, אבל אני רוצה באמת לומר לשניכם את הקטע הזה, ככל שאני חושב על זה עוד ועוד. כל האלה מדברים של הגיע הזמן לאחד את העם, לאחד את העם, והם כל היום מדברים רק על החרמות.
להחרים את החרדים, להחרים את הליכוד, את נתניהו, שזה רוב העם, זה רוב העם הלך אחרי ראש הממשלה. בוודאי, לפי תוצאות הבחירות, רוב המצביעים. וזה פשוט מדהים, איך אלה שמדברים על אחדות, כל היום מדברים על החרמה בעצם. אתה יודע, זה בלי כמו השיר של מאיר אריאל, אדם צועק מה שחסר לו. זאת אומרת, אז הם צועקים את מה שהם, בדיוק את מה שהם לא מייצגים. כל אלה שמדברים על אחדות ועל פיוס הם אלה שגורמים, ובדרך שלהם, גורמים לחוסר האחדות הגדול ביותר. הם אלה שלא מכונים, הם אלה שאומרים, אנחנו נחרים, אנחנו ניקח את המפלגה הגדולה ביותר, אנחנו נשתמש בכוח קטן שיהיה לנו 10-11 מנדטים, ונעשה איזושהי קוניונקטורה פוליטית לא קשורה למציאות, נמציא איזו ממשלה שלא תהיה לה גם יציבות אגב, לא אחדות, לא יציבות, כלום, נמצא איזה משהו עם מרב מיישב עם מרב מיכאלי ותמר זנדברג ויאיר לפיד עם כל השמי הוא הדומיננטים בשלטון, איכשהו לתפוס את השלטון, העיקר שאלה, הם, לא יקבלו את הייצוג שלהם. וזה דבר חמור ביותר, הכל, זה לשים פוליטיקה קטנה לפני הפוליטיקה הגדולה, לפני המדינאות. זה הסתכלות בגלל שיש להם את האמביציות האישיות, שזה בסדר, זה בסדר שיש לאנשים אמביציות אישיות, אנחנו בני אדם, אבל הם שמים את זה לפני האידיאולוגיה, לפני הערכים, בדיוק ההפך למה שהם מטיפים לו, בדיוק ההפך, כי אין דרך אחרת. תראה, בסוף חשוב להבין שלכולנו יש השקפת עולם, עם הרבה מאוד, אנחנו רוצים לקדם הרבה מאוד דברים, אבל מה שמשנה בסוף גם זה סדר העדיפויות, מה אתה שם בראש, מה אתה שם אחר כך, ובאי שאתה אומר, אני מעדיף להקים עם אנשי שמאל ממשלה, אז אני אומר, זה אומר שערכי הימין שלך, אתה מאפסן בצד, בגלל עניינים אישיים. זה הכל. כן, אני באופן אישי חושב שאחדות ופיוס מהשמאל יהיו כשיהיה מנהיג ימני שהפסיד לשמאל. רק אז הם יגידו שיש אחדות ופיוס. כל עוד יש מנהיג ימין שהוא בלתי מנוצח מבחינתם, שהוא ממשיך לנצח והוא מתנהג כמו ימין, אז לא יהיה לא אחדות ולא שום פיוס מהצד שלהם. מה שהם מחפשים זה להחליף את נתניהו כדי שיהיה מישהו שהם יוכלו לנצח, או מישהו שיתנהג כמו שהם רוצים. אבל תגיד הרי, השאלה, אתה דיברת מאוד יפה על מערכת המשפט ואמרת את הדברים בצורה מאוד ברורה. אתה יכול להגיד לנו פה שהליכוד בקדנציה הקרובה יפעל להגבלת מערכת המשפט, להחזיר את מערכת המשפט לתפקידיה המקוריים, בין אם זה על ידי פסקת התגברות, פיצול סמכויות היועץ המשפטי וכו' וכו'? אני קודם כל, אני אומר לך שאני הגעתי עם משנה סדורה מאוד, כשאני כבר כמה וכמה שנים מדבר על הנושא הזה של מערכת המשפט שזקוקה לרפורמות. לשמחתי, אני ממש לא היחיד. יש היום קבוצה גדולה בליכוד. נגמרו הימים של הליכוד שהיו בו אנשים כמו בני בגין, וברוך השם גם לימור לבנת כבר לא, ואנשים מהסוג הזה שהיו כנועים כלפי מערכת המשפט, שהסתכלו וכל היום הם כפופים כלפי האליטות. היום הליכוד מחויב לזה, ראש הממשלה מחויב לזה, אנחנו רוצים להביא, לעשות שינוי גדול במערכת המשפט כדי להחזיר את הדמוקרטיה למדינה הזאת. לא יכול להיות שאנשים שלא נבחרים ואין עליהם שום איזון ושום בלם, הם אלה שמנהלים וקובעים כאן למיליונים. זה לא הגיוני, זה לא קיים בשום דמוקרטיה. אנחנו נעצור את זה, אבל בשביל זה חייבים לנצח, חייבים להקים ממשלת ימין על מלא. זה לא יהיה עם יאיר לפיד ומרב מיכאלי, לנו זה ברור. כן, ללא ספק הרכב הליכוד היום גם בלי דן מרידור וכל מיני כאלה. היום הליכוד הוא באמת הרבה יותר ענייני בתחום הזה. נקרא את הערובות. וכן, ובעזרת השם עם הציונות הדתית ועם שמחה רוטמן שם ובן גביר ובצלל וכולם, אני חושב שזה הרבה, ויש בליכוד הרבה אנשים באמת שמאוד מאוד מחויבים לעניין הזה. מה הצעדים הראשונים? מה הצעדים הראשונים בטיפול בנושא הזה? מבחינתי הדבר הראשון שצריך לעשות זה שינוי שיטת בחירת השופטים. אנחנו, הנושא הזה ששופטים בוחרים את עצמם, זה דבר שהוא לא ייתכן, אי אפשר להמשיך את המציאות הזאת. לאחר מכן צריך לעשות גם עוד רפורמות כמו בנושא של זכות העמידה, לא כל אחד יכול לבוא לבית המשפט ולקבל, ולא בכל תחום בית המשפט יכול להתערב. אנחנו צריכים להגביל את הנושאים האלה, לשנות אותם. כמובן שפיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, זה על הפרק. יש הרבה מאוד נושאים שצריך לעשות, שצריך לקדם כדי להשיב, כדי להפוך אותנו לדמוקרטיה, דמוקרטיה נורמלית. לא מבקש מעבר לזה. סך הכל דמוקרטיה נורמלית שבה העם בוחר את נבחריו
והם מממשים את המדיניות ונותנים את הדין לציבור. אז אם האב, אם העם, אריאל, אם העם בוחר את נבחריו, והעם יבחר את בן גביר שייכנס פנימה, אתה בעד או נגד? איתמר בן גביר הוא חלק מחיבור שנעשה בינו לבין הציונות הדתית. אני חושב שכל הקרנבל הזה זה קרנבל של צביעות, שבאים אלינו ודורשים איתנו. אני כמובן מייצג את הליכוד, אני לא מייצג את בן גביר, אבל אני חושב שבזמנים שבהם במפלגה של ברל כצנלסון נכנסת אחת של בכלל לא רוצה לעמוד בצפירה, ולא מוכן להגיד שבעד מדינה יהודית, ולא מוכן... אני חושב שהשוואות בכלל הן לא נכונות, לא צריך להשוות לשים את בן גביר לידם, זה משהו אחר לגמרי. אבל ראש הממשלה אומר הוא לא יהיה בממשלה. לא כל חבר קואליציה בממשלה. גם אני בעזרת השם יהיה בקואליציה, ואני כנראה לא יהיה שר. אני לא... לא כל חבר... תהיה להם נציגות לציון, מפלגת הציונות הדתית, תהיה להם נציגות... כן, אבל אם היה לך, נגיד, יותר ניסיון ויותר זמן ופזם, בוודאי היית שר. היית יכול להיות בעמדה להיות שר. בן גביר, עם כל הניסיון שלא יהיה לו, אומר ראש הממשלה, הוא לא יהיה. יש קצת הבדל, אתה יודע. לא, אין בעיה, בסדר, אבל גם במפלגות אחרות, בסופו של דבר, מפלגות מקבלות אותי איזשהו מפתח. יש מפלגה 4-5 מנדטים, מקבלו שר או שניים, לא יודע איך זה בדיוק עובד. ראש הממשלה הוא זה שממנה את השרים. כל אחד יקבל לפי כוחו. עכשיו, יהיו חברי ממשלה. אבל זה לא מדויק מה שאתה אומר. ראש הממשלה אולי עושה את אבי, אבל אני לא חושב שראש הממשלה הוא זה שמינה את ניסנקורן להיות שר המשפטים, אלא בני גנץ כחלק מההסכם הקואליציוני. ואם יבוא איתמר בן גביר ויגיר, אני שר, ואיתמר בן גביר שר, זה דרך אגב ההסכם ביניהם, שהחלוקה תהיה אחד מפה, אחד משם, אז מה יעשה ראש הממשלה, או מה אתה היית עושה במקומו? אני לא בטוח שזה... אתה מפזר את הממשלה ולא נותן? קודם כל, אני לא ראש הממשלה, וראש הממשלה, אני סומך על שיקול דעתו. תענה, אין לי מושג, אני מחכה שעה שתגיד, אין לי מושג. הכי פשוט, תלמד. אין לי מושג, בדיוק, תאמין לי. אפשר לעשות רעיונות קצרים מאוד, אתה יכול לתקתק אותם ככה. בדיוק, טיק טק, הכל. אני לא מתעסק בזה, זה הוא, אין לי מושג. היה פעם איזה שעשועון, 20 שאלות, 4 דקות, לא זוכר משהו כזה. חבר הכנסת אריאל קלנר, מאוד מודים לך על הדברים. תודה, עוד שבוע טוב. המשך בוקר שקט ומוצלח. אז אתם רואים, להרבה אין מושג. יש להם האמת. אתם רואים, והם עונים, הם לא ליאת אין לי מושג בן ארי. והמושג שיש לנו עכשיו זה שאנחנו נצא להפסקונת צרה, ומיד יהיה איתנו גם אלי ציפורי, ועוד המון נושאים מעניינים מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו, ובוקר טוב לאלי ציפורי שלנו, בוקר טוב. בוקר טוב בועז. יש לך מושג מה אנחנו רוצים לשאול אותך? אין לי מושג. הנה מישהו שעונה כמו שצריך. בדיוק, למד את החומר. כשאתה לומד את החומר ויודע את הכל, תענה, אין לי מושג. 10 חודשים, גם אם לא היה לה מושג לפני וברור שהיה לה, 10 חודשים ללמוד פרק זמן כזה ארוך לא היה לה מושג. אלי, תגיד לי, מה אתה אומר על ההזיה הזאת, שאתה חלק מהחשיפה של כל הדברים האלה מסביב? אני חושב שדי ברור שהיא קיבלה ייעוץ משפטי להרחיק את עצמה מכל הסיפור הזה, למרות שהיא יודעת היטב על כל הפרטים, או על רוב הפרטים. ברור שהיא באה וניסתה להגיד, לא ראיתי, לא, אני לא יודעת, אני לא רואה, אני לא שומעת בנוגע הזה, יש לי את בעלי שטיפל בכל הנושא הזה. אבל מה שמפתיע אותי בכל הסיפור הזה, שאחרי כל התשובות האלה, ואחרי שלפי השאלות, המצב לא הוחזר לקדמותו במלואו בזמן החקירה, עדיין לא הגישו נגד כתב אישום ולא נגד בעלה. אז אתה יודע, כמו שהיא אומרת, אין לי מושג למה זה לא קרה, אבל זה אחד הדברים המהותיים שאני מניח שחנוך ילך עם זה הלאה, לא מניח, בטוח שילך עם זה לערר, ונראה איך המערכת הזו שמצופפת שורות תטפל בעניין הזה. אך שלעצמו באמת התשובות יושבת התובעת הראשית במשפט נתניהו. זו שמדליפה נגדו על זה שהוא לא זוכר כביכול בנושא וואלה, שזה דברים שונים לחלוטין, כי מדובר בראש הממשלה שקיבל, שלא קיבל למעשה סיקור רואה, זה מדובר בהודעות דוברות שלו, הוא לא ידע עליהן.
מדליפה שהוא לא זוכר, והיא בעצמה על נכס פרטי, נכס פרטי שלה, אומרת שהיא לא זוכרת, לא יודעת, ואין לי מושג. זה הדבר... ועוד זמן שגם היה לה ללמוד גם אם היא רוצה. אם היא שקרת בדברים הקטנים, עם התובעת הראשית במשפט נתניהו, משקרת בדברים הקטנים ביותר בנוגע לנכס הפרטי שלה, אז מה זה אומר על הצורת העבודה שלה בתיקים חשובים כמו תיקי נתניהו? ואנחנו רואים במשפט... אתה יודע, אלי, אני הלכתי צעד יותר קדימה מהדברים שאתה הולך. אמרת בפתיח שלך שהיא קיבלה כנראה את הדרוך, מעורכי דין וכאלה. אני הלכתי צעד יותר קדימה, אני אמרתי שלכאורה ידע מראש שסגרו איתה שהכל לא תעומד לדין, ומה אכפת לי מה אני אומרת, בוא נגמור עם זה. אני חושב שהיה לה יסוד סביר להניח, שכן, יסוד סביר מאוד להניח, שלא יעשו לה כלום. היא הופיעה לחקירה, אמרה את מה שאמרה, בצורה מביכה למדי. ואני מניח שהיא יודעת, אתה יודע, גם שהערר אין לו כך סיכוי, לצערי הרב. ברור, זה מגיע לפרקליטות, זה כולם מתחתיה. נכון. בכלל ניגוד עניינים כל הדבר הזה. מין מעגל של ציפוף שורות, שבו של אנשי שלומך, אתה יודע, זה אנשי שלומה, זה אנשים שלמעשה כפופים ליועץ המשפטי לממשלה. הם יעזו להעמיד אותה לדין? ספק גדול. הלוואי? אתה אומר שהיא קיבלה מן הסתם, אתה משער, ייעוץ משפטי, מה להגיד בחקירה הזאת. צריך לזכור תמיד שהיא האחראית על כל האכיפה הכלכלית בפרקליטות, היא זאת שיכולה לתת בכלל ייעוץ משפטי לאחרים מה להגיד. אבל אני מניח שהיא לא חשבה שהפרטי החקירה והתמלול יגיע לתקשורת, כי אחרת היא אולי לא הייתה מתנהגת ככה. לא, גם ניסו להסתיר את זה, אבל גם לא אכפת לה מה מגיע לתקשורת. הם שמים קצוץ על הכל, הם לא סופרים אף אחד מאיתנו, חבר'ה. צריך להבין את העניין הזה. רגע, רגע, גם מצחיק אותי לשמוע את הקטע הזה של הייעוץ המשפטי, כי מה היא אמרה? אין לי מושג, לא יודעת. אז זה לא ייעוץ, זה... אין לי מושג, אני לא יודעת, זהו. הכל אותו דבר. אבל בוא, זה הערה קטנה על מה שאמרת, אתה אומר לא אכפת לה. הגברת הזאת היום לא פרקליטת המדינה, נכון, בגלל אלי ציפורי, בגללך, נכון, בגלל הרל סגל, בגלל כנרת בראשי, נכון, בגלל האנשים האלה, לא פרקליטת המדינה. נכון, כן, נכון, נכון. עכשיו אני אומר, אחרי שהיא עברה את השלב הזה, זה כבר לא מעניין אותה. זה לא מעניין אותה מה אומרים עליה, על הבן שלה. היא יודעת לסנדל את כל המקומות האלה, להגיד לך את זה ציפורי טוב מכולם. היא יודעת להגיע לבית המשפט ולהוציא צו למישהי שפותחת הפה נגדה. היא יודעת לסדר את עצמה בחקירות. מה שכל בן אדם אחר בישראל עומד לדין, היא לא. זה לא פעם ראשונה, אגב, תציר שקרי, נזכיר עוד הרבה דברים, יש עוד הרבה דברים. הם יודעים מראש שבקטע הזה, זה לא משנה מה יגידו בתקשורת. בוא, אז תראה מה קורה במשפט נתניהו. בדיונים עצמם היא משקרת. היא נתפסת, היא מובכת, היא מברברת. פעם אחר פעם. כן, פעם אחר פעם. וזה עובר. זה פשוט עובר, כי כולם איתה. אפילו, אתה יודע, אפילו בית משפט, אני קראתי את כל הפרוטוקול, מנסה ללכת לקראתה. והיא מתבלבלת, לא יודעת שארי ארו זה בתיק 2000 ולא בתיק 1000. היא נתפסת בשקר עם המספר אישורים. היא אמרה עשרות, הוא אמר לה הרבה פחות. היא פשוט מביכה. אתה יודע, זה מדהים. היא לא שולטת בחומר. היא משקרת פעם אחר פעם, נותנת גרסאות כאלה ואחרות מדיון לדיון. זה מביך. זו התובעת הראשית במשפט נתניהו. זה מביך, זה פשוט, זה פרטאצ'יות, חפיפניקות, אבל בוא, אז ידענו את זה מלכתחילה, הכל עובר, זה נכון, בינתיים הכל עובר לה. יש לה את התקשורת איתה, יש לה את היועץ המשפטי איתה, ודרך אגב, אני רוצה לחדד נקודה אחת בנוגע לדברים האלה של מוחזק בגרון. שי ניצן שיקר לאורך כל הדרך. הוא אמר שאני, שהוא אמר שהמניאק מחזיק אותי בגרון, מנדלבליט, ולא היו שום פעולות משמעותיות בנושא תיקי נתניהו. הפרקליטות עצמה אמרה שהיו פעולות חקירה, בדיקה, בתחילת 2006, כבר בתחילת 2016, עם תחילת כהונתו של מנדלבליט. היא אמרה את זה בעצמה לבית משפט, היא נתנה תאריכים, כולל התאריך של בן כספית באפריל 2016. כלומר, בשלב הזה היה ברור לשי ניצן, שהוא עושה את הבדיקות האלה, לא ממש עם אישורי מנדלבליט,
שהוא מחזיק אותו, שהוא מחזיק אותו בגרון, את מנדלבליט, ומנדלבליט גם הרגיש ככה. אז זה כל הסיפור, הבדיקה, החקירה, בלי האישורים הנדרשים של היועץ המשפטי לממשלה, החלו כשמנדלבליט נסחט על ידי שי ניצן וליעד בן-ארי. הם עשו ככל העולה על רוחם, וממשיכים, היא ממשיכה לעשות ככל העולה על רוחה בינתיים. עד כמה זה יעבוד לה עד סוף? בוא נקווה שלא. בוא נקווה. אלי, כן. אלי, כשאתה מדבר על משפט נתניהו, ואני מסתכל על ההתעקשות של בית המשפט להציג את האישורים של היועמ"ש והאמירה שלו ש... אתה יודע, הם אמרו שיש אישורים בכתב, הוא מתעקש לראות את האישורים בכתב, למרות שהם אמרו שזה בעל פה היום. יש לנתניהו סיכוי לקבל, כן, משפט צדק במחוזי? אני תמיד מלכתחילה חשבתי שלא, רק בגלל שהעבירות נגדו, חוץ מהשוחד של הדיגי פול, כי זה באמת שטות, שהעבירות שלו הן עבירות של מרמה והפרת אמונים. זה עבירות צה"ל שנותנות גם לפרקליטות וגם לשופטים מרחב גדול מאוד להרשיע אותו. זו עבירה ממש, אתה יודע, אמורפית לחלוטין, כללית לחלוטין, שכל מה שהיא עושה מבחינת הפרקליטות זה להרשיע בכל מקרה את מי שלא צריך להרשיע אותו. זה פשוט מאוד. אבל בשלב הזה של האישורים, הנקודה הזאת של האישורים, ראית בדיונים שהשופטים נותנים לעניין הזה, זה עניין כבד משקל בשבילם. הם דנו ופשוט חקרו ושאלו את ליאת בן ארי ואת יהודית תירוש שאלות מאוד נוקבות. מה יקרה בעקבות השאלות האלה? הם לא יעזרו אומץ לבטל את המשפט הזה, זה על פי הכל הערכות, אבל גם לפי מספר הימים שחלף, תהיה ביקורת כלשהי על הפרקליטות לדעתי ולערכת הרבה מאוד משפטנים. השאלה היא מה החומרה של הביקורת ואיך היא תשפיע הלאה. ויש פה מסה קריטית. המסה הקריטית מצטברת כבר בתחילת המשפט. אני אומר שוב, זה רק קצה הקרחון. עוד יהיו לנו הרבה דרמות עם עליית העדים, במיוחד עם אילן ישוע, שלמה פילבר, מחפת, והתפירת תיקים תלך ותחשף ותתברר במלוא עוצמתה. זה רק קצה הקרחון. מה יקרה בסוף? מרמה והפרת אמונים יאפשר לבית המשפט לצערי הרב, זה לא יהיה משפט צודק והוגן. אלי, אני רוצה רק לחזור לנקודה אחת שקשורה בליעד בן-ארי, ששוחחנו על זה קודם. אני שומע כל מיני מגישים גם אצלנו בערוץ 20 שאומרים ביצע עבירות לכאורה. אין כאן לכאורה. הגברת ביצעה עבירות בנייה, עדיין מבצעת במושב חירות, גם הודתה, והיא נחקרה על עבירות שהיא ביצעה. זה שוויתרו לה, זה בגלל הקומבינות. אבל עבירות היא ביצעה, אין כאן לכאורה, וכולם צריכים להבין את זה. הגברת ביצעה עבירות פליליות, על פי החוק. בוודאי, היא הודתה שהיא עברה עבירות לדעתה, לפי חוות דעת שהיא קיבלה ברף הנמוך. היא גם אמרה שהיא מבינה שהיא תקבל את העונשים הנקובים בדין, היא הבינה את זה. ועל כן היא גם אמרה שהיא מחזירה את המצב לקדמותו, אני מתקנת את העבירה. נכון, ושים לב בועז, לפי השאלה, בזמן החקירה המצב לא הוחזר לקדמותו. זאת אומרת שגם... שגם עבדו על כולם. נכון. שהיו עבירות, אין בכלל ספק. יש, היו עבירות בנייה שבן אדם נורמטיבי, היא דיברה על אכיפה בררנית, מקבל כנס. היא סלב משפטי שלא קיבל, לא כנס, לא כתב אישום, ושום דבר. זה מדהים. לא קיבל ולא יקבל. והיא אחרי זה, היא מתלוננת שיש אכיפה בררנית, ורודפים אותה, וכדומה. עד לאן הגענו? אתה יודע, עד לאן הגענו? היא מסתובבת עם שני מאבטחים ונהנית מכך, וכולם, אתה יודע, כולם, כל המערכת המשפטית מתקרבנת בשבילה עד כמה זה מזעזע. מזעזע שתובעת ראשית במשפט נתניהו, משקרת לבית משפט, עושה עבירות לא בפעם הראשונה. מזעזע שהיא מקבלת בכלל מאבטחים, היא לא צריכה שום מאבטחים. זו אכיפה בררנית. לצאת, צופף שורות, ולהוציא את התובעת הראשית במשפט נתניהו נקייה ללא רבב, למרות שהיא עבריינית. היא עבריינית, צריך להגיד את זה. עבריינית בנייה. כן. אלי, אני רוצה שנייה להחזיר אותך למשפט נתניהו.
בעקבות כל הנושא של אישורי היועמ"ש, מה הסיכויים? אתה אומר, המשפט לא יתבטא, לא יבטלו אותו, מה הסיכויים שיבטלו את כל החקירות, את כל הראיות, את כל מה שהושג, במרכאות הושג, עד לשלב שבו כן ניתן אישור של היועמ"ש בכתב? אז אני, תראה, אני מדבר עם... וגם מה הסיכוי, סליחה, עוד שאלה, וגם מה הסיכוי שזה יקרה לפני הבחירות, כדי שהעם אולי יבין, מי שעוד לא הבין, שיבין מה קורה פה. אז אני מדבר עם הרבה משפטנים שקראו גם את הפרוטוקול במלואו. הם אומרים שוב, השופטים נתנו לזה משקל רב לעניין של האישורים, הם הבינו שיש בעיה. באישורי היועמ"ש, דרך אגב, הם נכתבו בחוכמה שבדיעבד, היה צריך לרענן את הזיכרון שלו, ואז הוא כתב מזכר על פרוטוקולים שאין בהם שום אישורים. זה אמרה במפורש השופטת רבקה פרידמן פלדמן. כלומר, השופטים יודעים שאין ממש אישור. אין ממש אישור כהלכתו. עכשיו, לא, אתה יודע, הם צריכים לאזור אומץ גדול מאוד בשלב הזה, גם לבטל את המשפט וגם לבטל חלק מהראיות, זה לא יקרה, לדעתי, על פי כל הערכות. שוב, מה שיקרה, ולפי מספר הימים שחלפו, זה לא דבר טכני. מי שאומר כל שופרות ופרקליטות זה דבר טכני, דבר קטן, דבר לא מהותי, זה באמת, איך הם אומרים, גליקמן, זה ניפחו את זה מעבר לכל פרופורציה. לא נכון, מה, השופטים ניפחו את זה? קיימו דיון שלם של כמה שעות על העניין הזה. על פי כל הערכות המשפטיות, מי שקרא המשפטנים בכירים, תהיה ביקורת שתשליך גם על השלב הסופי של המשפט. לדעתי, גם לדעתי, וגם לדעת כל המשפטנים, זה לא יתבטל, אלא אם כן באמת תהיה החלטה דרמטית. צריך לחכות ולראות להחלטה, אני מניח שתהיה בימים הקרובים. תהיה ביקורת, אני מניח, השאלה מה החומרה שלה, כי היא זועקת, הביקורת הזו זועקת מתוך הדיון, אחרי שתפסו שוב ושוב את ליאת בן ארי באי-דיוקים, בשקרים, היא לא שולטת בחומר, היא בעצמה מודה, אתה דרך אגב, בדיון היא הודתה, שלא היו שורות תחתונות ברורות לאישורים. היא בעצמה מודה שאין אישורים, במילים שלה, אתה יודע, במילים המאורפלות. אז ככה שהשורה התחתונה, כמו שהיא אומרת, זה תהיה ביקורת, כנראה לא יהיה צעד דרמטי, המשפט ימשיך, יש לנו אחרות אחרי הבחירות, אני מניח. אתה יודע, אולי דיברנו מקודם עם חבר כנסת אריאל קלנר, ואולי באמת אם הליכוד ייקח על עצמו את שינוי מערכת המשפט ושינוי שיטת בחירת שופטים, זה ייתן לשופטים במשפט נתניהו אולי יותר כוח ואומץ לפעול על פי הצדק ולא לחשוב האם יקדמו אותי או יחסמו אותי ומה יגידו עליי בעליון ואיך אני אמשיך הלאה והכל. יכול להיות שפה דווקא הליכוד כן יכול לתת למערכת המשפט את הכוח לשפוט צדק בזה שהוא יראה שהפעם הוא הולך לשנות. הליכוד הוא זה שדפק את כל הדרך, כל הדרך את העניין הזה, צריך לומר גם. נכון, אבל השאלה מה, עכשיו הלאה. יחד עם כחלון, כן. אם עכשיו יחד עם כחלון, בדיוק. אני אגיד לך משהו, אני חושב שכרגע יש מערכת בחירות שבה מערכת המשפט בכללותה, ואני לא מתכוון לשופטים במשפט נתניהו, כל המערכת המשפט היא צד, כמו שהיא הייתה צד במערכות הבחירות הקודמות, אבל הבחירות האלה הן קריטיות מבחינתה, מפני שהיא יודעת שברגע שהימין יעלה לשלטון, זה רפורמות בשלב כזה או אחר, שינויים במערכת המשפט. ואני חושב שגם השופטים במשפט נתניהו מודעים לזה, שעליית שלטון הימין תביא לשינוי כלשהו במערך הכוחות בין הרשות השופטת, מערכת המשפטית, משרד המשפטים, לבין הדרג הנבחר, יהיה משהו, וזה החשש הגדול. אתה שואל אותי איך זה ישפיע? תשמע, כל השופטים הם בני אדם, בתוך עמם הם יושבים, וזה משפיע להם, כפי ששטיפת המוח ארוכת השנים, אני מניח, השפיע להם ומצווה את נתניהו כאיזה מושחת,
שצריך להדיח אותו והוא מסוכן לדמוקרטיה. זה מה ששטפו לנו את המוח הפרקליטות. אני חושב שזה יחלחל. דברים כאלה מחלחלים. עד כמה זה ישפיע, אני, אתה יודע, הנבואה ניתנה לשוטים, ואנחנו צריך לחכה קודם כל לבחירות, ואחרי זה גם לרפורמות שיבואו, אני מקווה שיבואו די מהר. קודם כל, צריך לנצח. לנצח, לנצח. גוש ימין חייב לנצח, כי אחרת, מערכת המשפט ומשרד המשפטים, היועץ המשפטי למשל, וליאת בן ארי, ינצחו. זה פשוט מאוד. אלי, כשאתה מדבר על החייבת לנצח, ולסיום אני רוצה לשאול אותך, איך יש לך, אתה גם כן, אתה יודע, כל אחד מאיתנו עושה את המחשבות שלו, אולי, יש לך, אולי נקרא לזה ככה, יש לך מושג למה נבחרי הציבור מהימין מילה לא אומרים על כל התפירות האלה, על חקירות ללא אישורים, על כל הדברים שאנחנו רואים שיוצאים מהמשפט הזה, מילה אתה לא שומע מבנט, אני כבר לא מדבר על שר וכאלה, זה בדיוק הפוך שם, אבל מילה אתה לא שומע מהם שזה לא בסדר. אני חושב שחלקם מבועתים מהמחשבה שיקרה להם משהו, תראו להם תיק בעצמם. חלקם זה צביעות. תראה, בנט ושקד חרטו על דגלם את הקורונה, על דתי אמור שגוי לחלוטין, כי זה תכף הולך להסתיים. לא, זה בהדרגה אומנם, אנחנו רואים כבר את האור בקצה המנהרה. אבל כן, אתה יודע, אתה עולה על נקודה, אנחנו מלבד אנשי, מלבד מספר בודד של חברי כנסת מהליכוד, שמבקר את המערכת המשפטית, אנחנו רואים איזשהו שתיקה, בסך הכל שתיקה של רוב חברי הכנסת מהימין. אותי זה מרתיח, זה פשוט מרתיח, זה מביך, שדווקא אנשי ימין שרואים את העוולות, ורואים את העוולות, פעם אחר פעם נחשפות העוולות, הפשלות, השעוריות, הצורת התפירה מרושלת, בולעים את לשונם, פשוט בולעים את לשונם. אני כבר לא יודע אם זה רק לא ביבי, כן לא ביבי, כן ביבי, או דברים אחרים, אבל השתיקה הרועמת הזאת של אנשי הימין מאכזבת מאוד. ואתה יודע מה, אני מקווה שבפריימריס הבאים, בליכוד לפחות, עזוב, אני כבר לא, אני לא, לא מצפה שום דבר, לא משקד שהיא חברה של מנדלבליט, לא מבנט שפתאום תפס איזשהו צד של אני שותק ואני בעניינים המשפטיים, זה הרי לא מעניין אותו בכלל. אני חושב שדווקא בליכוד יש אנשים שבלעו את לשונם, או שמוחזקים בגרונם. מה שאני קורא להם דגים. טוב, אלי ציפורי, אנחנו חייבים לסיים את השעה הזאת ולצאת למבזק חדשות עוד מעט. תודה רבה לך על הדברים, תמיד כיף לשוחח איתך. גם איתכם, יום טוב, שבוע טוב. ושקט, שבוע טוב. אנחנו חברים, נסיים את השעה הראשונה, עוד מעט נהיה עם השעה השנייה, לא לדאוג, מי שפספס ליד בן ארי, עוד מעט שידור חוזר. למה? כי יש לנו מושג שאתם צריכים לדעת מהדברים האלה. הפסקונת, מבזק, ואנחנו חוזרים לשעה השנייה. בוקר טוב ישראל, חזרנו לשעה השנייה. כן. חוקרת, מי הבעלים הרשומים בנסח טאבו? בן ארי, אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. לא יודעת. רוצים עוד? תקבלו עוד. עוד, הנה עוד. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי? אין לי מושג. מי המהנדס? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם? אין לי מושג. כמה שילמת? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג. אין לי ואין לי, אני יכול להמשיך עם זה שעה. אין לי ואין לי ואין לי, אבל לפני הכל, למי שפספס, וגם מי שראה, בא לנו שתראו עוד פעם. הנה הכתבה של הלל ביטון רוזן על גברת ליאת, אין לי מושג, בן ארי. הנה. יש לי תחושה קשה מאוד מכל המהלך הזה. תחושה של רדיפה ושל אכיפה בררנית ומטרידה, שנובעת מעניינים שאינם קשורים כלל בעיריית ראש העין או לענייני בנייה. נובעים ממניעים אחרים לגמרי. אני חושבת שמדובר בהדלפה מקוממת שרק מחזקת את תחושת הרדיפה והאכיפה הבררנית. יכולים לנחש מי אמרה בחקירתה את הדברים הללו? מדובר בלא אחרת מליאת בן ארי,
המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית ופרקליטת מחוז תל אביב, שהיא התובעת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדברים החמורים שמטילים ספק ביושרתם של שומרי סף וחוקרים נאמרו במהלך חקירה אליה זומנה בן ארי בפרשיית עבירות הבנייה שלכאורה ביצעה. לידי ערוץ 20 הגיע תיעוד בלעדי מחקירתה של בן ארי ושל בעלה אביב שואקי. פרט לתיאוריות קונספירציה על תפירת תיקים והתבטאויות של הרוב בן ארי ועמיתי המגדירים בשגרה כהסתה נגד שלטון החוק, עולה מהחקירה התמונה של חוסר שיתוף פעולה והתנערות מוחלטת של בן ארי ממה שאין עליו מחלוקת. בנכס שבבעלותה בוצעו עבירות. המילים שחזרו על עצמן הכי הרבה בחדר החקירות הן אין לי מושג. החמישי לנובמבר, יום חמישי, השעה 10:06. חקירתה של בן ארי מתחילה. מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. מי משתמש בפועל בנכס? יש שם משפחה. לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. נמשיך בחקירת בן ארי, ושימו לב לדפוס הפעולה. ליאת לא יודעת, לליאת אין מושג. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת לקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה בכלל. מתי בוצעו העבירות המתוארות לעיל? מתי בוצעו הפיצולים? אין לי מושג. מי העביר את התוכניות לקבלן המבצע? אין לי מושג. מי פיקח על הקבלן שביצע את העבודות לפיצול הנכס? אין לי מושג. האם המתכנן ביקר בזמן עבודות הבנייה? אין לי מושג. האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש היתר לעבודות הבנייה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה אפילו לא לרגע. האם דיווחת לארנונה על פיצול הנכס? לא התעסקתי בזה. האם היה בדירה סוחר אחד או יותר? אין לי מושג. היכן הסוחר מחנה את הרכב? מאיפה אני יודעת? ממתי קומת המרתף מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת, אין לי מושג. מה הסכום הנקבע מכל יחידה? אין לי מושג. למי משולמת השכירות? אני מניחה שלנו, אין לי מושג. האם השכירות מדווחת לרשות, לארנונה? אין לי מושג. ממתי קומת הקרקע מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת. האם את מודעת לכך שהוחזר כביכול חלק מהמצב לקדמותו, אך לא לפי מה שצריך להיות בהיתר? לא יודעת, לא התעסקתי בזה. גם לאחר שהתערבת כי פורסם בתקשורת? אביב אמר שהחזיר את המצב לקדמותו. לא בדקתי, רק וידאתי שזה בוצע. האם מאז הביקורת האחרונה בוצעו שינויים נוספים בנכס? אין לי מושג. האם עדיין קיים קיר חוצץ בין קומת המרתף לקומת הקרקע? אין לי מושג. לא מעניין אותך לבדוק? לא מכירה ולא יודעת. את מודעת לכך שהמצב לא חזר לקדמותו? אני אומרת לך שזו עובדה. מה יש לך לומר? לא מודעת לכך, צר לי. וכעת לשאלה והתשובה שאולי מתמצתת את דבר העבירה בצורה הטובה ביותר, החוקרת שואלת את בן ארי, האם תכננת להוציא היתר בנייה כחוק? באיזה שלב? ובן ארי עונה את התשובה הבלתי צפויה והתמועה הבאה. ברגע שהייתה פנייה מהתקשורת, ולצערי, לא מהעירייה. ואם למישהו היה ספק בתמימותה של בן ארי, השאלה והתשובה הבאה יסירו אותה כנראה לחלוטין. החוקרת שואלת את בן ארי, האם ידוע לך שאת צפויה לעונשים בחוק עקב כך שפעלת בניגוד לחוק התכנון והבנייה על כל המשתמע מכך? ובן ארי עונה במילה אחת, כן. בהמשך החוקרת מביעה פליאה ומתיחה בבן ארי. ברכישת הבית את לא מעורה. את רכשת בית, לקחת משכנתה. את לא מעורה בפרטים? נכון, יש לי בן זוג. הוא מעורה בפרטים. אני עסוקה. כאן החוקרת מפרטת בפני בן ארי את העבירות והחריגות לפי ביקורת שבוצעה בנכס על ידי מפקח בנייה. ולסיום שואלת את בן ארי, את מודעת לחריגות הללו? מדוע ביצעת אותן? בן ארי משיבה, לא מודעת ולא יודעת. החקירה ממשיכה. את מודעת לכך ששמך מופיע בעמותה, שבין היתר הנכס רשום על שמך? אני לא בטוחה שאני מופיעה בעמותה. אין לי מושג. הצלחתם לעקוב אחר מספר הפעמים שליאת לא יודעת? שלליאת אין מושג? לא פחות מ-32 פעמים.
וכעת לדובדבן, שלוש שאלות פשוטות, שלוש תשובות שונות. שתיים של בן ארי ואחת של בעלה אביב. החוקרת שואלת את השאלה הבאה. ממי רכשת את הבית? לא התעסקתי בזה, אין לי מושג, רק בן זוגי התעסק בזה. ידעתי שהוא רכש מגרש לבנייה, ומעבר לא ידעתי שום דבר. ובהמשך, הסתירה. הבית נקנה בקבוצת רכישה, לא היית מעורבת בכך? ידעתי שאנחנו עומדים לרכוש את המגרש, ועומדים לרכוש את הבית. הלכו לבנק לאומי לקחת משכנתה לבנות את הבית הזה. אז ידעה או לא ידעה? יממה קודם לכן בחקירת בעלה אביב נשאל שאלה דומה. ותשובתו לאלן. אביב, ממי רכשת את הבית שברחוב אלוף הרב גורן? לא רכשתי את הבית, הצטרפתי לעמותה שמתפקידה להקים שכונה ואני חלק ממנה. לא רכשתי את הנכס. בן ארי בתחילה לא התעסקה ברכישת הבית, אין לה מושג. בהמשך החקירה יש לה מושג והיא יודעת. כאשר טוענת שהלכה עם בעלה לבנק לקחת משכנתה לבנות את הבית. ובעלה? הוא בכלל טוען שלא רכש את הבית. בן ארי חשוב להזכיר, הייתה חברת הצוות לחיזוק תואר המידות ברשויות המקומיות, כאשר מונתה על ידי היועץ המשפטי לשעבר יהודה ויינשטיין. האם יש כאן תואר או מידות? תוכלו לשפוט בעצמכם. איי, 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 אין לי מושג, לא יודעת. לא יודעת, אין לי מושג. אין לי מושג, לא יודעת. לא יודעת, אין לי... אני צריך 32 כאלה, ארז. טוב, יהיה עוד, יהיה עוד. אני מבטיח לכם שיהיה עוד מהנושא הזה של יד בן ארי. רגינה ברוך, מה האיקונים של צחוק, אין לי מושג, כותבת לנו כאן. ואוריה רופין כותבת, כלום היא לא יודעת ואין לה מושג, וריקי בן אברהם, כל פעם מחדש אני מקשיבה, יש לי כאבי בטן. קשה לי להאמין שזה קורה במדינת חוק דמוקרטית, ואיש לא צועק לשמיים. מי אמר שאיש לא צועק לשמיים? הרי מנדלבליט אמר בהקלטות שהסירחון עולה עד לשמיים, גברת ריקי בן אברהם היקרה. מנדלבליט יודע שהכל מסריח. הם יודעים, הם יודעים. רק מה? הם סוגרים על עצמם, וזהו, אנחנו יודעים, אחרים יודעים, אבל שכולם יקפצו. ככה זה עובד בישראל. אז עכשיו אני רוצה, ארז, תשמע. בוא נתמקד רגע בחקירות של הגברת ליאת אין לי מושג בן ארי. שים לב, ואני עומד במילה שאני אומר, לשקרנית, שים לב. היא אומרת כך, אני מצטט, יש לי לומר, שאלו אותה, החוקרת, אני אומרת לך שבביקורת שבוצעה בנכס, נמצא שהנכס פוצע לשתי יחידות דיור נפרדות וכו', וכל אחת ממוזכרת, מה יש לך לומר על כך? היא אומרת כך, בתשובתה בן ארי. יש לי לומר על כך, כי לפי מיטב ידיעתי, הבית מוזכר לסוחר אחד בלבד, והסוחר השני יצא מהבית לאחר כל מה שערה. עמדתי על כך שיצא מן הדירה. נמשך את החקירה, זמן קצר אחר כך, לא הרבה. והיא שואלת אותה החוקרת, האם בדירה היה סוחר אחד או יותר? בן ארי, אין לי מושג. הלו, שכחת מה אמרת קודם? גברת בן ארי, אין לי מושג, שכחת? כמה אפשר לשקר את הציבור, גברת ליאת בן ארי? כמה אפשר לשקר? או שאת רגילה מתצהירים שקריים, את רגילה לשקר. אתם רגילים להסתלבט על המערכת ולא לחטוף עבירות, ולא לחטוף, לספוג עונשים על העבירות שאתם מבצעים. את בכלל, חבל על הזמן, במושב חירות מבצעת עבירות עד לרגע זה בבית שלך. מעל 16 שנה את מבצעת עבירות ביודעין. זה לא שאין לך מושג. כי גם אם לא היה לך, אבל יש לך. כי את ובעלך חתומים שם על הניירת, יש לי אותה הרי, ממושב חירות גברת בן ארי, לפני 16 שנה, שהגיע פקח, עשיתם תוכנית לשינוי, כי הפקח כתב ליד המרתף, מה זה? זה לא חוקי, זה הפרגולה אסור, זה, יש שם הרבה דברים, קירוי אסור. כתב לכם, יש את זה בסרטוטים שיש אצלך בבית, גברת, אין לך מושג, ויש לך מושג. ואז עשיתם שם ממושב חירות תוכנית, ארז, הם עשו תוכנית במושב חירות, והלכו לוועדה, אמרו, אנחנו נגיש תוכנית אחרת, נסדר את הכל. ואז בוועדה אומרים לנו, מוקלט, אנחנו מסודרים, לנו יש מושג. מוקלט, אומרת שמה, אומרת לנו חברת הוועדה, בחירה בוועדה. הם כן, אבל הם לא המשיכו מעולם. וכשאני שואל אותם, למה לא עשיתם שום דבר? היא ענתה לי גם היא, דרך אגב, מהוועדה. אין לנו מושג. אין לנו מושג למה לא עשינו שום דבר. אז ליאת בן ארי, למשל, על מושב חירות, לא יכולה להגיד אין לה מושג.
כי גם אם נגיד היא לא זוכרת מה היה לפני 16 שנה, שהיא הבטיחה שהיא תעשה תוכנית אחרת ולא עשתה, היא המשיכה לעבור עבירות, גם אם אין לה מושג, אז יש לה לפחות 10 חודשים מאז שחשפנו את זה? 8 חודשים? יש לה מושג. אז למה ליד בן ארי לא מחזירה את המצב לקדמותו בבית שלה במושב חירות? למה? למה היא לא הורסת את הקירוי, את הפרגולה, את מה שנעשה בחוץ? אולי שם אתה מרתב שאף אחד לא יודע מה יש בפנים, כי באמת אין לנו מושג בעניין הזה חוץ מההערה הזאת של הפקח. למה גברת ליד בן ארי שם את לא עושה סדר? למה לא מחזירה לקדמותו? למה במושב חירות המנכ"לית שם מתעלמת מהפניות שלנו? למה? למה? כי הכל קומבינה, אנשי שמאל מגבים אחד את השני וכולם שם אנשי שמאל. גיבויים מכאן על הודעה חדשה, קומבינות, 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 פחדים מאלה שמחזיקים בגרון. וכשאני חוזר כאן לחקירה הזאת, שיח כמו של עבריינים, מה העורך דין שולח אותך, תגיד, אין לי מושג, אין לי מושג, אין לי מושג, במה שלא קשור לפלילי, ממי לקחת משכנתא, תגיד, בנק לאומי, מה זה משנה ממי לקחת, זה לא עבירה. כל היתר שיכול להפיל אותך, אין לי מושג, לא יודע, לא, רק תשמעי מילה על שכירות, תגידי, אין לי מושג. תשמעי על קבלה, אין לי מושג. כל מה שקשור בכסף, תגידי, אין לי מושג. כל מה שקשור בעבירות, תגידי, אין לי מושג. וכל היתר, תגידי, לא יודעת. איזו חקירה נפלאה, גברת ליאת בן ארי. חבורה של שקרנים אתם, זה פשוט לא יאמן. כן, ארז. טוב, תשמע, קודם כל, אתה יודע, גם מי שלא שמאלני שם, מפחד. הוא מפחד שיפילו עליו דברים, הוא מפחד שיעשו לו דברים. אתה יודע, בועז, אני לפעמים נזכר בתקופה הקצרה של אמיר אוחנה כשר משפטים, אתה זוכר את אג"ח של סופרסל? אתה זוכר את זה? יצאו בכתבה בדמרקר שאמיר אוחנה קנה אג"ח של סופרסל, עם משקיע כשיר, אני לא אכניס אותך לכל הדקויות של שוק ההון, זה משהו הזוי שחיפשו מתחת לאדמה כדי להוציא עליו משהו, כדי שישתוק. אנשים בועז מפחדים. אתה יודע, אני מדבר לפעמים עם אנשים, אתה יודע מה, הציבור הקהל שלנו, העם שלנו, שאומרים לי, אני מפחד לצייץ בטוויטר או לכתוב בפייסבוק נגד מערכת המשפט שלא התנכלו לי. בן אדם מרחוב, מפחד לצייץ שלא יתנכלו לו. תבין את הטרור המשפטי שנעשה פה, זה משהו מדהים. ואם מערכת המשפט לא הייתה כל כך רקובה ומושחתת בו, אז ליד בן ארי הייתה שמה כבר מזמן את המפתחות, ביום חמישי בערב הייתה שמה את המפתחות. את יודע, אני ישבתי באולפן, אני הייתי בהלם, אני ישבתי באולפן ופשוט הייתי בהלם מהדברים שנחשפים. אבל את יודע, עוד משהו בו, אז מי עוד אמר שאין לו מושג? אתה יודע מה אני אוהב בשמאל? השמאל הם נורא פמיניסטים, נכון? הם נורא בעד מעמד האישה. אתה זוכר את עוזרת הבית של אהוד ברק? מי שילם את הכנס? נילי פריאל. מי הייתה חייבת? נילי פריאל. למה? מה ברק אמר? אין לי מושג, כי הגברים לא מבינים בעוזרות בית, ואנשים לא מבינות בכלכלה ובהכנסות ובסחירויות של נכסים בו. אז אתה מבין? כשנוח להם, אז האישה היא האישה הקטנה בבית. גברת ליד בן ארי היא האישה הקטנה, היא לא מבינה בכלום. היא לא יודעת מאיפה הכנסות. אתה שואל אותה מה דמי הסחירות, לאן הם נכנסים בו? אז במקום שהיא תענה, נכנסים אלינו לחשבון, מה? הנה, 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 לא, כותר, החוקרת לא שואלת אותה... אני לא יודעת, אני מניחה. שקט, החוקרת שואלת אותה למי מוזכרת הסחירות, בן ארי, אני מניחה שלנו, אין לי כן, מושג. כן, בדיוק. חשבנו שאתם מזכירים את הבית בן ארי והשכנים שלכם לוקחים את הכסף. זה משהו מדהים. זה מאוד... יש לך רכב, אבל בטח השכן נוסע בו. כמה הזיות. אתה יודע, אבל למה המשפט הזה, ארז? אתה יודע למה המשפט הזה, על השאלה למי משולם את הסחירות ויונה בן ארי, אני מניחה שלנו, אין לי מושג. אתה יודע למה זה? אני אגיד לך למה זה. כי הרגילו אותה מראש להגיד על כל דבר אין לי מושג, וגם כאן כבר נדפק לה המוח להגיד אין לי מושג, אין לי מושג, אפילו שיודעת שזה להם. אני מניחה שלנו, אבל אין לי מושג. בוא נדחוף גם את האין לי מושג גם פה. כי אולי יש פה איזה בעיה שאני לא חושבת עליה. בוא נגיד גם פה אין לי מושג. המשפט הזה כאן, בתשובה הזאת כאן, שאין לי מושג אם הסחירות היא לנו או לא, ושכי יודעת שבוודאות זה להם, הרי זה לא יכול להיות משהו אחר, אחרת היא בכלל לא הייתה נחקרת, אז מה, אם זה של השכנים, זה לא שלהם הנכס? והמשפט הזה מוכיח לך עד כמה ההנחיה הזאת שהיא באה עם עצמה לאין לי מושג הזה, הייתה תבועה מראש להגיע לחקירה הזאת ולהגיד הכל, אין לי מושג, אין לי מושג, אין לי מושג. עכשיו, אני לא מבין למה את החקירה הזאת היו צריכים לדחות, את זוכר, קבעו למועד ודחו את זה.
למה? דחו, בזמנים הנוחים לה. היא עסוקה, כמו שהיא אומרת, אני עסוקה, ציטטתי אותה, אני עסוקה. מה זה עסוקה? שאפילו בזמן העבודה שלה, בשימוע של נתניהו, השימוע החשוב בתולדות המדינה, היא טעילה בחול. היא מאוד עסוקה, הגברת. הגברת שאין לה מושג. זה פשוט, אתה יודע מה, בלתי נתפס, בלתי אמן, את הכתבות צריך לראות 5,000 פעם, וצריך להראות אותה שוב ושוב לאנשים. זה אחד המסמכים האזויים שראיתי אי פעם חקירות, זה מזכיר לי חקירה. הייתי כתב פלילי בעברי ברדיו חיפה, וסיכרתי מלא משפטים, ואני זוכר שיח כזה בחקירות של עבריינים. לא יודע, אין לי מושג, לא יודע, אין לי מושג. כשעוד הייתי צעיר, שאלתי בהתחלה, ככה למדתי את התחום, וזה מאוד בצעירותי, שאלתי עורכי דין, אז בפליליסטים, למה ככה אימונים? אז הוא אמר לי, זה הוראות שהם מקבלים מאיתנו כדי לא ליפול. מתי אומרים אין לי מושג? אל תיפול. שלא תגיד משהו ש... אז... תראה, פה הרי מרוץ זה תפור, פה מרוץ זה תפור הרי לא לעשות לה כלום. אבל לפחות שאם זה ידלוף פעם החוצה, אז שאירו באמת שאנחנו, מהתשובות שלך, לא ידענו מה לעשות. כי אם היית אומרת שיש לך מושג, וזה כן, מוזכר, וכן פיצלנו, וכן זה, לא יכולים להגיד לך כלום. לא יכולים להגיד לך, טוב, תצאי בלא כלום. איך מסדרים שהכל יצא בלא כלום? את תגידי, אין לך מושג, אנחנו לא יודעים לבדוק, ולכי הביתה, הכל בסדר. עשינו, אין לי מושג, לא יודעת. מה מערכת החוק בישראל? המערכת הבחירה ביותר בחוק או בישראל אומרת לציבור, תבואו לחקירות ותשקרו. תגידו שאין לכם מושג ואתם לא יודעים. וככה לא יוכלו לעשות לכם כלום. אגב, לכם יוכלו לעשות גם אם תגידו לא אין לכם מושג. אל תטעו. רק לה אפשר לא לעשות שום דבר. פשוט אז היה הדבר הזה, בושה וחרפה לך ליאת בן ארי. כל מקום מתוקן, היו לוקחים את הרגליים, הולכים, יש לך כבר מספיק כסף, תתפטרי, תעזבי אותנו בשקט. זה פשוט בושה, אנחנו מתביישים שאתם מנהלים לנו את המדינה. ואני חייב להגיד משהו לסיום ארז, באמת. קושרים את זה גם שדיברנו עם ציפורי וגם הלל בכתבה, והרבה קושרים את זה לנתניהו ומזכירים שהיא התובעת במשפט נתניהו. זה לא מעניין בכלל. אין קשר פה לנתניהו. אין קשר. בדיוק כמו שגלן תפסו אותו על מה שעשה בבית ולא היה רמטכ"ל. זה לא קשור לנתניהו. ובדיוק כמו זה, זה לא משנה מה היא עושה בכלל. הגברת ביצעה עבירה, צריכה לחטוף. נקודה. זה לא משנה אם היא נתניהו או לא נתניהו. אין שום קשר, לא צריך לקשור את זה בכלל לעניין הזה. גברת ליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה בישראל, מי שרצתה להיות פרקליטת המדינה ובגלל החשיפה הזאת, לא הולכת לתפקיד הזה, ויתרה עליו, והבינה שאין לא יכולה להתקדם, כי לא תעבור ועדת איתור, כי כבר כולם יודעים. זה לא מוסתר. זה לא רק הקלטות של מנדלבליט, גם מנדלבליט לא היה עובר היום. היא מבינה את זה, ולכן הגברת הזאת, שהיא המשנה לפרקליט המדינה, היא הראשון שהייתה צריכה לחטוף, כי היא הדוגמה לכולם. וזה לא קורה במדינת ישראל, וזה מה שמרתיח אותי. אין שום קשר למשפטי נתניהו. שום קשר. שום קשר. שום קשר. אני מזכיר לכם שיש חשיפות על שופטים שאנחנו מפרסמים, על כל מיני פרקליטים שלא קשורים בכלל לנתניהו. מה זה קשור? לא קשור. צריך לשים את הדברים האלה בעולם. וכמו שריקי כאן כותבת, אין בן אדם בעולם מעל החוק. התורה ומירי גורי, חוק זה חוק, בלי קשר לנתניהו, וריקי התורה, כי הנה הם מעל החוק החבורה הזאת. אז אנחנו עם אחרי גברת ליאת, אין לי מושג בן ארי, נצא להפסקה כלילה, ומיד נשוב עם עוד נושאים מגוונים. מיד. בוקר טוב, ישראל, חזרנו. אנחנו במרוצת השעה וחצי מאחורינו כבר, אדון ארז צדוק היקר. לא יודע, אין לי מושג. דרך זמן הנסיעה שלך, אין לך מושג. אין לי מושג, אין לי מושג כמה זמן עבר מאז וכמה זמן עוד נותר לנו. אני יודע שאביב שווקי מטפל בזה. או אושרת, לא יודע. יעל, תגיד את זה גם ללקוחות שלך ככה, מעניין מה יגידו לך. תפשוט את הרגל. עד הפרנסה הזו. כן, עד לפרנסה. כן, נועם סלע, היועץ האסטרטגי, חברנו, מצטרף אלינו. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב למאזינים, שבוע טוב, חודש טוב אפילו. שבוע טוב. יש לך מושג שזה חודש טוב, יפה. לנו אין מושג הבוקר מכלום. לא, יומיים אחרי, היה לנו שישי שבת, ראש חודש אדר. מי שנכנס אדר. רבע לתשע.
רבע לתשע? מניין רחוב רבע לתשע בבוקר. אתה לא אס לי אתה. טוב, נועם סלע, שוב בוקר טוב לך. שוב בוקר טוב. בניגוד לדעה הרווחת שאין לנו מושג, כמו שגד בן ארי הנחילה לעם ישראל, לנו יש מושג ואנחנו רוצים לשאול אותך קודם כל, הסיפור של הציונות הדתית, אנחנו שומעים את הקולות בליכוד, כן בן גביר, לא בן גביר, כן ממשלה, קואליציה, סיפורים, לאן אנחנו הולכים? תשמע, היה הרבה רעש ומאומה סביב הסיפור של בן גביר, אני חושב שזה בגדול זה צביעות אחת גדולה, מי ששומע את בן גביר באמת מקשיב לו, ולא בא עם איזה סטריאוטיפ, מבין שלבן גביר יש עמדות ימין, ימין עמוק וזה לגיטימי והכל, כל השרים בליכוד, או האנשים בליכוד שמנסים להתנער, אני הייתי יותר... גם ראש הממשלה. כל האנשים, כולל ראש הממשלה, שמנסים לבדל את עצמם, או להרחיק את עצמם מבן גביר, חבר'ה, יש פה הזדמנות, שלוש מערכות בחירות, לא הצלחנו, לא הצלחתם להביא 61 מנדטים למחנה הלאומי. יש פה הזדמנות חד פעמית. אני בספק מאוד גדול אם היא תחזור אי פעם, או לפחות בתקופה הקרובה, ולכן בן גביר ובצלאל סמוטריץ' שבסוף זאת אותה מפלגה, הם בתוך הסנריו הזה, בתוך העוגה הזאת של ה-61. אם יהיו אותם, והם יהיו 4, 5, 6 מנדטים, אז יהיה 61, ואם לא, אז לא יהיה 61. זה מתמטיקה, בסוף בסוף, פוליטיקה זה גם מתמטיקה מאוד מאוד פשוטה. ולכן כל הניסיונות לבדל, וזה זה, לדעתי לרקוד ריקודי מייפית, לטובת השמאל, זה לא משנה אם אני מסכים עם בן גביר עם כל מה שהוא אומר או לא מסכים, מה זה משנה, אם לא, אני מסכים עם בנט או מסכים עם אחרים, לנו יש את העמדות שלנו בתוך הליכוד, תתמקדו במה שאתם עושים, ולדעתי זה פשוט מיותר כל הקמפיין הזה. לדעתי אין אחד בליכוד שלא מסכים עם בן גביר, רק לא אומר את זה. מה בן גביר מדבר? על מערכת המשפט, על מה הוא מדבר? הוא מדבר על דברים רגילים, על מה... נכון, יכול להיות שהוא אומר דברים בצורה טיפה יותר חריפה, יכול להיות שאחרים... זה באמת... לא, הוא אומר את הדברים ובליכוד לא אומרים, זה ההבדל. יכול להיות. בוא, ליכוד זה מפלגת שלטון, ומפלגת שלטון אולי צריכה לדבר קצת אחרת, אבל תגיד לי, נועם, כיועץ אסטרטגי, יש לי שאלה אליך. אתה רואה את, גם את בנט וגם את שר ממשיכים לדבר, אני כראש ממשלה אעשה ואני כראש ממשלה אעשה, ושניהם מתקרבים ותכף יהיו באחד ספרתי גם בסקרים, בוודאי בתוצאות. זה נכון אסטרטגית או שזה מגחיך אותם? לא, זה לא מגחיך אותם, זה משרת את שניהם, שניהם רוצים להוות חלופה ואלטרנטיבה לראש הממשלה. זה משרת את שניהם, ולכן הם המשיכו להגיד את זה. מה שגם שבנט, אם אתה מסתכל על התמונה הפוליטית, ואתה אומר, אם המחנה הלאומי, זאת אומרת, סמוטריץ', חרדים, ליכוד, יביא 52, 53, 55 מנדטים, בנט הוא יהיה הגיים צ'יינג'ר. ואז יכול להיות סנריו שבו הוא יבקש רוטציה או דברים אחרים כאלה, ואחרים לברות מה שראש הממשלה אמר להם. מה, עם חד ספרתי? עם חד ספרתי בבקש רוטציה? אם הוא יהיה, אם הוא היה גרוש ללירה, זאת אומרת, במובן הזה של ה-61, אז כן. עכשיו, ראש הממשלה אמר לבועז, מתי זה היום בועז? ביום חמישי? או רביעי? יום רביעי. ביום רביעי הוא אמר לו, אני לא אסכים לשום רוטציה ולא יהיה וכו'. אני מאמין לראש הממשלה, אני רק חושב שיש אילוצים, מי כמובן יודע שלפעמים אין הרבה מה לעשות איתם. ומפה לשם יכול להיות שבנט יתפוס עמדת כוח מאוד מאוד משמעותית. פחות אני רואה את זה לגבי גדעון סער, אחרי כל ההצהרות שלו. צריך לשמוע גם ההצהרות של גדעון סער הרבה יותר תקיפות. לפני זה שם. אפשר לומר, נועם. נועם, אפשר עוד לומר לפני זה, לשאלה שלך, ארז, אם בנט פועל נכון, אתה אומר את זה, אתה שואל את נועם, מבחינה אסטרטגית הרי, כן. אם בנט פועל נכון, ובוודאי שהוא פועל נכון. לא שאני אוהב את זה, אחרים אוהבים את זה, אבל הוא מבחינתו פועל נכון, ואני אסביר לך למה. כי אם בבחירות הקודמות ולפני הבן אדם לבד לא עובר את אחוז החסימה, ועכשיו הוא עובר, סימן שמצטבר. לא, עכשיו זה, אתה יודע, זה גם הקורונה והכלכלה. אין לו מה למכור חוץ מזה כרגע, קורונה. זה גם הקורונה והכלכלה, אבל... אז הוא מבין את המשחק. רגע, בנט מבין משחק. אי אפשר להגיד שהוא לא איש עסקים טוב. כן. את המשחק הוא מבין, ולקאט רק לא ביבי, הוא לא לוקח פה מביבי קולות, חבר'ה. הוא לוקח מקאט רק לא ביבי, משם הוא מנסה לקחת. אז בוא נדבר איתם על משהו שאולי יביא לי כמה קולות. אני לא יכול לדבר איתם בפה מלא, להגיד להם שאני מחזיר שטחים כי אני לא מחזיר שטחים. אני לא יכול להגיד להם שאני עושה דברים שהם רוצים שאני לא מוכן לעשות אותם מצד הימין של המפה. אנחנו מכירים את בנט, לא יעזור שום דיבורים האלה להגיד, הוא לא איש שמאל. רחוק מלהיות איש שמאל, הוא איש ימין, זה צריך לומר את האמת. אבל הוא רוצה להוריד את נתניהו כי הוא רוצה להחליף אותו. ובדרך הזאת איך מביאים מנדטים, איך עולים מ-0
למשהו, כי הוא היה באפס. הוא מכיר את ההרגשה, הוא היה בחוץ, חברים, הוא היה בחוץ יחד עם הילד שקד. הציבור בישראל אמר להם לא, למה שהם ניסו לבוא. אז הם נסים לקרוא משהו אחר. נכון, זה נראה כרגע שהוא רחוק מאוד משם. חבר'ה, השבועיים הקרובים הם מאוד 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 קריטיים. השבועיים הקרובים למערכת הבחירות, הדינמיקה של מערכת הבחירות הזו, הקורונה גם? חד משמעית, תוכה רק, אך ורק על בסיס הקורונה. בסוף, איך שאתה לא מגלגל את זה, באיזה סקר, המחנה הלאומי נע בין 57 ל-60. זה עלים את ה-60, זה עלים את העליון שלו, 57 זה עלים את התחתון, 56, בסדר. אבל בסוף, אם באמת המבצע החיסונים הזה עובד, ואנחנו כבר 3.5 מיליון מנה ראשונה, זאת אומרת, עוד שבועיים אנחנו נחצה את רף ה-3 מיליון מחוסנים לחלוטין. יש בערך 600,000-700,000 מחלימים. המספרים האלה, אם הם ישנו את התמונה, כמו שאנחנו רואים את זה בוקר-בוקר, את נתוני הקורונה ב-3-4 ימים האחרונים, גרף הירידה, ועם ישראל יחזור באיזשהו מקום לאיזושהי שגרה, שוב אני אומר לאיזה בזהירות, בחודש הקרוב, בשלושה שבועות הקרובים, זאת תהיה דרמה, לדעתי, שהיא יכולה להביא... לקנות שוב את האמון של הרבה מהקהל הישראלי בראש הממשלה נתניהו, כי כשאתה מסתכל בגלובוס, אתה רואה שהמדינות המפותחות ביותר רחוקות שנות אור מבכלל לחשוב על יציאה, בכלל לחשוב על תו ירוק, על פתיחת המסחר, שלא לדבר על גני הילדים ובתי הספר, ופה בישראל קורה דרמה, מתחוללת דרמה היסטורית, דרמה עולמית, ברמה העולמית, ואם הדבר הזה יצלח, לאן שהדבר הזה, לאן שהמטוטלת הזאת שנקראת הקורונה תזוז, לדעתי זה יהיה ה-game changer שיכול להכריע את הבחירות. ולכן בדיוק השמאל לא קורא להתחסן, לא רק השמאל, צריך להגיד את זה בצורה מפורשת, אני גם לא שומע כמעט בכלל את בנט או את סער קוראים להתחסן, ולא חברים ברשימות שלהם. לא רק זה. לא רק זה, עושים הכל כדי לקלקל, עושים הכל כדי להפריע. בוא נעשה רגע סדר, ארז. ארז, אני חייב להכניס פה איזה טיזר ולומר, אני ראיתי בגלובס עשו בדיקת עובדות לרעיון שלי עם נתניהו, והם נגעו בנקודה הזאת שאני העליתי לראש הממשלה את השאלה שבנט וסער לא קוראים להתחסן, ואז אמרו, הנה, הם כן קראו בתאריך זה וזה. אני מדבר על נבחרי ציבור שצריכים כל היום, כל היום, בראש סדר הבוקר טוב שלהם, לומר לציבור, לכו להתחסן, לכו להתחסן, ואת זה הם לא עושים את זה, אף אחד לא עושה, חוץ מראש הממשלה ואנשיו, אף אחד לא עושה את זה. לא רק שלא עושים, אתה רואה שמנסים לתקוע מקלות בגלגלי הממשלה הזאת ולהפריע. חנוך דום פרסם עכשיו סרטונים של כל ראש המפלגות באמת קוראים להתחסן. אתה רואה באמת בדיוק מה שאמרת בו, אז יש הבדל בין לבוא להגיד חבר'ה לכו להתחסן, לבוא להיות שותף בקמפיין הזה, עזבו רגע פוליטיקה, נכון שנגענו בפוליטיקה כי בסוף, אם באמת מדינת ישראל תתנהל נכון בשבועיים שלושה האחרונים וידעו לפתוח בזהירות ובאמת לפתוח, אז באמת זה יהיה דרמה. אבל איזה פוליטיקאי לא רוצה, מי שלא רוצה, אז הוא פועל נגד האינטרס הישראלי, נגד האינטרס של המדינה. איזה פוליטיקאי לא רוצה שמדינת ישראל תחזור לשפיות, שיחזור עולם התרבות, שיחזור עולם התרבות, שיחזור עולם המתחר. לבוא ולקרוא, לכו להתחסן כדי שיהיה לי בפרוטוקול, בקמפיין גם אני אמרתי, זה לא נקרא לבוא ולהתחסן, לבוא ולהתחסן זה כל היום מסביב לשעון. לקרוא לאנשים להתחסן, להתחסן, וכל פעם שאתה מסתובב בחוץ, לשאול אנשים, התחסנת או לא התחסנת? בנט, זה נקרא לעשות את זה. בוא, אז אני אגיד עוד הערה אחת, בנט, אני ראיתי אותו בשטח הרבה בתקופת הקורונה, אתה יודע, שהמגפה ביעבעה. וממש זה, אתה ראית אותו עם העסקים הקטנים וראית אותו, איפה אתה? אני רוצה לראות אותך במתחמי החיסונים, אני רוצה לראות אותך בבני ברק מחלק צ'ונט עם אנשים. בוא, איפה התמונות מהשטח פה, עם החיסונים? איפה התמונות של הדבר שבאמת יכול להוציא אותנו מהדבר הזה? ואני מזכיר לך כאשר הוא היה בתפקידו, מכון ויצמן, כל הסיפורים האלה, כל היום מתעסק בזה. נכון. ופתאום זה נשכח, הוא לא רק הוא, אגב, כולם, כי זה טוב לנתניהו, זה עושים פחות, כן, זו פוליטיקה. הוא שאמרת, אני רוצה לראות אותו במתחמי חיסונים, אני רוצה לראות אותו בשטח איפה שבפארקים, בגנים הלאומיים, קורא לאנשים, איפה? אתה איש שטח, נכון? אתה מאוד מתפאר בזה. כן, אבל לא רק הוא צריך לומר, כולם, כן. אני חוזר ואומר שכל הפוליטיקאים שמתלוננים על הכלכלה ומשחירים את פני הכלכלה, פוגעים במודע בעסקים ובמובטלים שצריכים עידוד וצריכים לדעת שגם טוב פה. וכל מי שאומר שרק רע ורע ורע פה, פוגע בעסקים, פוגע במובטלים. אם הוא לא טיפש אל החכם, הוא עושה את זה במודע, הורס, כדי
להשיג רווח פוליטי. גם את זה צריך להגיד. הכי מצחיק זה ליברמן, שאמר אתמול באחד הרעיונות שלו, שהוא לא יודע מה היו ההשפעות של החיסונים, והוא לא יודע טוב, לא טוב, אבל הוא אומר להתחסן. איזה הגלות. כן, כן, ליברמן... כן, נועם סלע. אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה, בוקר טוב, שבוע טוב. שקט שם במושב נחלים היפה. תודה לך, שליד פתח תקווה, מי שלא מכיר. איפה זה פתח תקווה? אין לי מושג. אין לך מושג. אין לי מושג. אין לך מושג. העיר הרביעית, אני חושב בגודלה, אם אני לא טועה. אגב, פתח תקווה לפעמים לגיטימי להגיד אין לי מושג שאף אחד לא ישמע אותי עכשיו. אני איתך לבד. לא, זה טוב שאמרת, כי בדיוק על זה להגיד אין לי מושג, זה מראה את הפער בין ליד בן ארי לאין לה מושג שיש לה המון המון מושג. הפסקולת קלה, מיד נמשיך עם הפגנה מעניינת שנערכה הבוקר, עוד מעט תשמעו. בוקר טוב ישראל, חזרנו ותחת הכותרת עוצרים את ההפקרות במעבר תרקומי. התושבי הר חברון נפגינו הבוקר במחאה למעבר השבח עם השוהים הבלתי חוקיים, ערבים שעוברים דרך הרשות, חודרים כאן לישראל, וגם רציחות יצאו מכך ופיגועים, אנחנו מכירים את הכל. אנחנו רוצים לומר בוקר טוב לראש המועצה האזורית הר חברון, יוחאי דמרי, בוקר טוב. יוחאי איתנו? יוחאי איתנו? עוד מעט, טוב, עוד מעט יהיה איתנו. אז בינתיים נספר שתושבי הדורה בהר חברון, מי שמכיר את המקום הזה, אגב, ארז, ביקרת שם פעם? בוודאי. מקום יפהפה, הפגינו הבוקר על כביש 35, מעבר תרקומי, מי שמכיר שנוסעים לחברון, קריית ארבע, לציר הראשי, 35 מגיע מאזור קריית גת, נכון? נכנסים, נוסעים, מגיעים למעבר תרקומי, גם שם פעם היה רצח באזור הזה, אם אני לא טועה, של סנת מזרחי. שם במקום הזה, פיגוע, ושם שבחים עוברים באופן חופשי. תראו לנו בינתיים על המסך את התמונות מההפגנה הבוקר, חברים. זו ההפגנה שהייתה הבוקר שם, ליד מעבר תרקומיה, בדרך לחברון. וסוף סוף, סוף סוף יש מחאות כאלה, שמדי בוקר שם באזור הזה, ארז, עוברים אלפים של ערבים, ונמצאים במקום הזה, והנה מצטרף אלינו עכשיו ראש המועצה האזורית הר חברון, יוחאי דמרי, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. לכם, לכל המאבינים והסופים. או, עכשיו אנחנו גם שומעים. אז הבוקר אתם מפגנים, ואני אמרתי כאן ממש לפני כמה שניות, שסוף סוף יוצאת הפגנה רצינית כדי לנסות ולמנוע את הטירוף הזה. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה ראש מועצה, אתה חי את התחום הזה של ניהול, אבל גם פוליטיקה. זה לא מכוון מבחינת מדיניות? תשמע, שאלה מצוינת, לדעתי חד משמעית זה מכוון. בסוף, יש פה מדיניות של משרד הביטחון. אני אומר לך את זה בצורה מאוד ברורה, אחרי שהגעתי לכל גורמי הצבא ברמות הכי בכירות. ואמרתי להם, חברים, בשביל מה הקמתם בכלל את גדר הביטחון? אם מדי יום יוצאים רק בהר חברון, למעלה מ-15, תקשיב טוב, 15 אלף פועלים דרך הגדרות. 15 אלף פועלים, וכל כך למה? כי הבן שאם הם יצאו דרך המעברים הרגילים, הם יצטרכו להירשם, ואז יש את חוקי הקורונה, ואז צריך לישון שם במה שנקרא בישראל הקטנה במשך 3 שבועות, ואף אחד מהם לא מוכן לקחת את האחריות ולישון 3 שבועות, ולכן הם מעדיפים בעצם לצאת לאנשים שיש להם בעצם את כל האישורים לעמוד בישראל, אבל הם פותחים את הגדרות, הלאום, 15 אלף רק בהר חברון יוצאים מדי יום. הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, הוא מלמד אותנו דבר אחד, כל ההשקעות של עשרות מיליארדים, של גדר ההפרדה, של החומות, של המעברים, של כל מה שיש לנו שם, הכל מיותר. כי אם אנחנו כבר נמצאים כמה חודשים, אני לא מדבר איתך על ימים, כמה חודשים, שמדי יום יוצאים 15 אלף פועלים רק בהר חברון וברחבי יהודה ושומרון עשרות אלפים, מבלי להיבדק, סימן שהגדר הזאת היא מיותרת. אז בואו נפרק את הגדר. אז אני רוצה לשאול אותך, יוחאי, מערכת הביטחון שאמורה לשמור על הביטחון שלך, שלי, של תושבי ישראל, של כולנו, בשביל זה היא קיימת. רק לפני כמה שבועות, בדיוק באותה צורה, ליד חריש, נרצחה אסתר אורגן, דרך פרצה בגדר, מגיע שבח, שהוא מחבל ורוצח אותה,
באכזריות מטורפת, אותה מערכת ביטחון לא אכפת לה שזה יקרה גם אצלך? תשמע, אני מזכיר לך גם את הסיפור של... אני מזכיר לך גם את הסיפור של דוקטור אבי הרלב, שהיה פה בדיוק אצלנו בעניין הזה רק לפני מספר שבועות, שאנחנו עדיין לא יודעים ממה ואיך הוא נרצח. שנמצא גופתו הותרה, וכן, נכון. לגמרי. שיש מאוד חשש גדול שזה בא משם, כי מי שמכיר את האיש יודע שאין סיבה אחרת. עד משמעית. לכן אני אומר, למה אני מפנה פה את החיצים למשרד הביטחון? משום שמשרד הביטחון מכיר את העניין, אבל הוא מעדיף שפועלים יצאו לעבודה ושיהיה להם את הפרנסה, אבל לא לאכוף את חוקי הקורונה, ולכן מי שבעצם משלם את המחיר זה תושבי הר חברון. תושבי הר חברון, אגב, ולא רק תושבי הר חברון, אני חושב שגם הפועלים המסכנים, כמו שקרה היום, שהיה פה בן אדם שהיה צריך ללכת את הדרך המאוד ארוכה הזאת, והגיע ללא דופק לכביש, והיה צריך לבצע עליו אחיה עם צוותים רפואיים של, של היישוב הדורה. עם כל הכבוד, זוהי לא דרך, לא דרך של בני אדם. לא זאת הדרך שבה פועלים אמורים לצאת למדינת ישראל. אם זה אינטרס משותף, אז בואו נדאג לעשות את זה כמו שצריך. ואם זה לא אינטרס משותף, אז בואו נסגור את זה. ולכן אני חושב שיש פה בעצם סוג של העלמת עין של מערכת הביטחון, שאומרת, יאללה, בסדר, העיקר שהם ייכנסו לעבודה, העיקר שיביאו את הכסף, העיקר שיהיה לנו שקט, וזה לא משנה באיזה דרך בדיוק זה יקרה. יש לנו את השקט, הם מביאים את הפרנסה שלהם הביתה, בסדר, תושבי הר חברון ותושבי יהודה ושומרון יסבלו, תושבי מדינת ישראל יסבלו, התושבים הפלסטינים בצורה מאוד לא מכובדת שבהם הם צריכים ללכת ולעבור וכו' וכו' יסבלו, אבל את הפרנסה הם יביאו הביתה. תשמע, זאת החלטה מבוקרת שמישהו במשרד הביטחון קיבל אותה וחבל לי עליה. יוחאי, הבוקר יצאתי 6:30 בבוקר, אני יוצא ממחלף אורנית בדרך מאלקנה, כביש 5, בין 20-30 פועלים, שבחים, על הכביש, ממש על הכביש המהיר, על כביש 5, מכוניות סופרות להם, כמעט הייתה שם תאונה. שבחים, כל בוקר, אנחנו רואים את זה גם אצלנו. מה היקף התופעה להערכתך, לא רק אצלכם, אלא לאורך כל הקו? אצלו זה אלפים, אלפים מדי בוקר. יש איזו הערכה לאורך כל הקו? אנחנו לא מדברים על אלפים, אנחנו מדברים על עשרות אלפים. לא הערכה, ידיעה. אני קיימתי בעניין הזה ישיבה גם עם אלוף הפיקוד, וקיימנו בעניין הזה ישיבה גם עם ראש המנהל האזרחי, ואני מבין שהבעיה היא לא רק אצלנו בהר חברון, הבעיה היא ברחבי כלל יהודה ושומרון, הפרצות, המעברים, אין דין, אין דיין. עכשיו תבין, הטענה שלי היא שברגע שתושב ערבי מזהה, שבעצם הכל פה זה חווה, הכל פה בעצם וכאילו, אז ובדיוק, בדיוק, תופעת החלונות השפורים מניו יורק. כי ברגע שבן אדם מבין שכל מה שאומרים לו אפשר לעשות אחרת, אז מכאן ועד להגיע למקום שבו הוא יהיה תומך טרור, כן. או מפעיל טרור, או שליח של טרור, זה רק עניין של זמן. נגיד את זה ככה, זה יוחאי, במילה אחת, ישראבלוף, וגם צריך לזכור בדבר אחד נוסף, נגיד את זה כל ראש רשות, כשמתכננים כבישים, יודעים מה התנועה שיש על הכבישים, ולפי זה עושים תוכנית, משרד התחבורה כולם. ופתאום יש לך עוד עשרות אלפים על הציר הזה כל יום שגם עושים פקקים ותוקעים את התושבים. יש לזה הרבה השלכות, לא רק הסיכון בחיי אדם. יוחאי דמרי, ראש המועצה האזורית הר חברון, זמננו קצר ואנחנו חייבים להתקדם, כמו שאומרים בפוליטיקה, מאמר מי שאמר. תודה רבה לך ותמשיכו שם, אנחנו נמשיך לעקוב יחד איתכם על הסיפור הזה. תודה רבה. טוב, הפסקונת קצרצרה ומיד נשאר בשומרון, מיד. ומצטרף אלינו איש יקר מאוד שחבל לי שהוא לא יהיה בפוליטיקה ארצית, לא יודע אותו, מי יודע, במדינת ישראל הכל יכול להיות כל כך מהר. דוד בן ציון, סגן ממלא מקום ראש המועצה האזורית שומרון, בוקר טוב לך. בוקר טוב, תודה. תראה, שוחחנו לפני זמן קצר עם יוחאי דמרי, ראש המועצה האזורית, ראש המועצה, מועצת הר חברון, צריך לומר, על חדירה של אלפי, עשרות אלפי שבחים מדי יום
בגזרה שלו וגם בגזרה שלכם, ההפקרות הזאת. ראינו את זה גם עם הרצח של אסתר אורגן. קודם כל, התייחסות שלך לנושא הזה, מופקר הזה. צריך לומר את האמת, מדובר בתקלה מכוונת של מערכת ביטחון, כלומר, זה לא תקלה שקורית מאליה, זה לא שהשב"חים פורצים את הגדר מדי יום במקום אחר ולא יודעים איכן מגיעים, זו תקלה ידועה מראש. אני חושב שיש פה יד מכוונת, כמו העלמת עין של מדינת ישראל מסוגיות בוערות נוספות, כמו המסתיינים בדרום, בשב"חים בדרום תל אביב, מסתיינים בדרום תל אביב וכן הלאה, אז ככה פה מדינת ישראל יודעת שיש נקודות קבועות בגדר, באמת בדרום החברון ליד שומריה, וגם אצלנו יש במערב השומרון נקודות ידועות שלהם עוברים, והמערכת מאפשרת את זה לקרות. אני חושב שזה חלק מחוסר הריבונות והמשילות שלנו בשטח, וצריך לטפל בזה. צריך לטפל בזה, וזה גם אולי החלק הזה שהכל אפשר ומותר להם. בוא נלך לסיפור שהיה בהר עיבל. תראה, מה שקרה בהר עיבל, קודם כל רק צריך לומר את האמת, המזבח עצמו לא נפגע, אני פשוט... אנחנו רוצים להיות מאוד מדויקים בדברנו, אז צריך לדעת. החומה. זהו, מה שנפגע זה החומה ההיקפית, ולשמחתי אנחנו כמובן יום אחרי זה כבר טיפלנו בזה. מדובר באירוע שעורייתי, אבל אני חושב שהאירוע הזה הוא סימפטום. אני אומר לכם, בועז וארז, מדובר באירוע שהוא סימפטום של התעללות ושחיקה של אתרי מורשת ישראלים, יהודים, בשטחי בי. אני מדבר על סבסטיה, שומרון עתיקה, ועל תל הרומה, שניהם באזור השומרון, שבהם יש דגלים, מונפים דגלים של הרשת הפלסטינית בגובה 30 מטר, ואין פה צפה ומצפצף, בגלל סיבה אחת הזויה ועבלית, שזה שטח בי. זה דבר לא הגיוני, מדינת ישראל. תגיד. מפקירת נכסי צאן הברזל שלה, הדברים החשובים ביותר, שזה המורשת שלנו, בגלל איזו פרוצדורה שמזמן עבד עליה כלך. דודי, תגיד, שטח בי הרי זה שליטה ביטחונית שלנו ואזרחית שלהם, אין איזה שהם אמצעי, לא יודע, שידור, מצלמות שנמצאות שם, להגן על אתר כל כך חשוב? תגיד, ואם יש מספיקים להגיע, אני לא רואה את זה בחקים עצומים שם. רואים את זה בהתחלה, לפחות אפשר אולי להגיב. אה, אתה צריכה להיות אחרת. מי שנוגע בכזה מקום צריך לקבל כדור, זו דעתי. בסדר, אבל עוד לפני, אתה יודע, אמצעי מעקב. זה נכון, אני חושב שהתפיסה של שטח בי להתבטל. התפיסה של שטח בי באמת יצרה כביכול איזה מין מצב קיליים של אחריות מוניציפלית ערבית ואחריות ביטחונית שלנו, וזה מגביל את כוחות הביטחון וההתעסקות המוניציפלית ההגיונית שלהם. זה פשוט לא דבר שאפשר לקבל אותו, וזה צריך לעקור אותו מהשורש. אני בקשר מצוין עם אחת שומרון, אלוף משנה רועי צוויג, חבר כמו אח, והוא מטפל בכל בעיה עד שהיא מגיעה לשטחי בי. ברגע שנגמר שטח C, מתחיל שטח בי, ידיו כבולות. בוא נעשה רק סדר, דודי, לצופים שלנו. זה שטח ביטחונית. C זה שטח שלנו, מה שנקרא לגמרי, על מלא. B זה באמצע, כמו שאנחנו מגדירים את זה, ו-A זה ערבים. נכון, נכון מאוד. אם רוצים לקחת את זה לשפה הזאת כדי להבין את השליטה. נכון מאוד, תראה, אפילו קבר יוסף הצדיק, שהוא בוודאי, אתה יודע, כמו מערת מכפלה וקבר רחל, אפילו הוא נמצא בנקודה שבה אנחנו לא יכולים להגיע אליו כל הזמן, וכאשר יש פגיעה מצד הפלסטינית, אנחנו כמובן נזעקים כדי לטפל בו. אני אומר, את אותו דבר צריך להכיל על כל המקומות הנוספים שנמצאים בשטחי בי. הם צריכים לדעת, כמו בקבר יוסף, שיש תג מחיר, תג מחיר של מדינת ישראל, ברגע שהרשות הפלסטינית לא מאבטחת ולא שומרת על קבר יוסף, ושבב נקיחת זורק בקבוק תבערה, יש תג מחיר מיידי כלפי הרשות הפלסטינית. אותו דבר צריך להיות כלפי כל האתרים המקודשים לנו. כמו אמרתי, דוגמה נוספת, שומרון העתיקה, ממלכת שומרון העתיקה, איפה שהיה אחאב, המקום הזה היום נמצא בידי פלסטינים בצורה בזויה שקשה לתאר, ואני אומר לכם, אני מזמין אתכם, בועז וארז, לבוא ולראות בעיניים איך שוד העתיקות מתרחש יום-יום. כל פעם שאתה מגיע לשומרון העתיקה, לסבסטיה, אתה רואה עוד אבן, עוד עמוד שנעלם מהשטח, ומוצא דרכו לאחד הבתים בכפר, זה דבר שחייבים לעצור. בחצי דקה, 20 שניות שנותרו לנו, מילה על ההתיישבות בעידן ביידן? תראה, אנחנו מוטרדים מאוד. כמובן, כפי שכבר אמרה ראשת ממשלה בישראל, ראש ממשלה בישראל, לא חשוב מה יעשו, מה יגידו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים, אנחנו ממשיכים לבנות בכל הכוח, אבל כן, אנחנו מאוד מוטרדים. אין ספק שהמדיניות האנטישמית של חלק מצוותו של ביידן היא סימן מבשר רעות. אני מקווה מאוד שראש הממשלה נתניהו יצליח לעמוד איתן מול הלחצים מהבית הלבן. בסופו של יום, מה שהוא יגדיר כקווים אדומים, כך יהיה. אנחנו מקווים שיהיה טוב. סגן ממלא מקום ראש המועצה האזורית שומרון, תודה רבה לך והמשך בוקר שקט וטוב ורצדוק. תודה רבה גם לך. בוקר טוב. תודה לכם הצופים היקרים שלנו. המשך צפייה מהנה, המשך יום נפלא ושקט מאיתנו כאן בערוץ 20, כל העם. ביי ביי.